ערב טוב לכולם. אנחנו ממשיכים בסדרה אורחות צדיקים. סיימנו את ההקדמה, סיימנו את שער הגאווה, אנחנו עוברים לשער הענווה. כמובן שהענווה זה בדיוק ההפך של גאווה. ככל שאדם יותר גאוותן הוא פחות ענב, ככל שיותר ענב הוא פחות גאוותן. אבל יש גם כמה חילוקים ביניהם. תכף נראה, זה לא דבר והיפוכו ב-100%, אבל תכף נראה, ניכנס קצת לעומק, נבין. כידוע, כבר הסברתי בשיעור שעבר, שאין דבר שהקדוש ברוך הוא שונא יותר מאנשים בעלי גאווה. מה שנקרא בימינו אגו, בעלי אגו, אגו גבוה. אנשים כאלה פשוט הורסים לעצמם את החיים במו ידיהם. אבל הבעיה שזה מידות רעות, ומידות זה לא דבר שקל לשנות אותו. מצד שני, ענווה זה הדבר הכי אהוב על השם. והראיה ממשה רבנו. כתוב מפורש, והאיש משה ענב מכל אדם. מה זיקה את משה רבנו להיות המנהיג הכי דגול בהיסטוריה, והאיש הכי קרוב לקדוש ברוך הוא אי פעם? מידת הענבה שהייתה בו. כל שאר המידות שהיו למשה, גם לאחרים היו. היו לא, גם לאחרים היו מידות טובות של חסד ויושר וכו'. אבל למשה הייתה מידת ענבה הכי גדולה מכל בני האדם. ואף על פי שהוא היה מגמגם, כבד פה וכבד לשון, ולכאורה אדם כזה הוא האחרון שצריך להיות מנהיג, מחפשים היום מנהיגים שיודעים לדבר עם פה חלקלק וכו', בעלי קריזמה, רואים שהקדוש ברוך הוא העדיף אותו איכשהו כבד פה וכבד לשון, רק בזכות הענווה שהייתה בו. וכתוב מפורש, לא קם עוד נביא כמשה, והאיש משה ענב מכל אדם. רואים את זה מפורש, זה פסוקים מפורשים בתורה, לכן מסתמה גם נגיע לזה בהמשך הפרק. טוב, אז ככה, ענווה היא מידה טובה, היא ההפך של הגאווה. מי שיש בו את המידה הזאת, כבר השיב את נפשו מכמה מידות רעות. מי שהגיע אל המעלה הזאת, הנכבדת, שהוא נחשב ענב, עושה מצווה, מקבל שכר לפי גודל ענוונותו. בואו נסביר, שני יהודים עושים מצווה, ראובן ושימון. אחד מהם ענב יותר. לכאורה הם עשו בדיוק את אותה מצווה. זה שענב, גודל השכר שלו באופן טבעי, תמיד יהיה יותר גדול מאדם שפחות ענב או גאוותן. למה? אז כותב ככה, כי הענבה היא שורש העבודה. אם אתה מתוקן מהשורש, כל שאר הדברים הם במדרגה יותר גבוהה. הוא מעשה קטן של ענבה, אדם שנגיד נתן צדקה, לא בשביל הרושם. בבית הכנסת הוא באמת תרם, אין לו שום כוונה נסתרת שיכבדו אותו. או שיגידו לו כל הכבוד, חזק וברוך, בזכותך. זה לא בכלל הייתה הכוונה שלו. אלא להפך, הוא מתבייש שהוא צועק אלף. נגיד עכשיו הוא צעק אלף, נושאים עכשיו אסיפת תרומות, הוא מרגיש בושה. יש כאלה, צועקים אלף, וכמו רדאר, ישר בודקים. מי שם לב? ואם לא שמו לב, צועקים עוד יותר חזק. 1,100! למה? שלא יפספסו את הרגע, כן? אז אלה עושים של הרושם. אבל אחד שעושה ממש מתוך ענווה, מעשה קטן של ענווה מתקבל לפני השם 1,000 ידות יותר ממעשה גדול של גאווה. בואו נבין מה כתוב כאן. נתת עכשיו $1,000 כל שבוע. 1,000 פעמים. כל החיים שלך, כל שבוע $1,000 בית הכנסת, בשבת. אתה צועק, $1,000, מכבד את זה, מכבד את זה, 1,000 פעמים. וכל פעם יש לך בלב כוונה שיכבדו אותך ולעשות רושם. והחבר שלך, שהוא ענב, פעם אחת תרם 1,000. ושניכם באותו מצב כלכלי. פעם אחת תרם 1,000, אבל עם ענבה. עם בושה, לא עם מחפש כבוד. להפך, שאומרים לו כל הכבוד, הוא מרגיש לא בנוח. המעשה הזה שלו, פעם אחת שתרם 1,000, עדיפים על 100,000 שהגאוותן תרם. 1,000 ידות, רבותיי, שימו לב מה מדובר פה, כמה מפסידים בגלל שחצנות. כמה מפסידים. אתן לכם דוגמה, הנה יש לנו נשיא פה בארצות הברית, דונלד טראמפ. לכאורה, יש בו הרבה מעלות. הוא בסדר עם היהודים, הוא תומך בישראל, הוא מדבר דוגרי, הוא לא מטומטם, הוא מבין מה זה הטרור האסלאמי, הוא מבין מה הולך, הוא מבין מה זה פשע, הוא מבין הרבה דברים.
חמור העיקש הקודם לא הבין כלום מחייו, זה לפחות מבין, אבל יש מידה אחת שהורסת אותו. והיא מביאה לו את כל הצרות שיש לו. בלי המידה הזאת לא היה לו בעיה אחת. כל הסבל שהוא עובר זה רק בגלל מידה אחת של מידת השחצנות והגאווה. אני ואני וכולם נגדי ואני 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 ואני. אפילו, לא משנה, אפילו שיש בזה הרבה מן האמת, שבאמת מתנכלים לו והתקשורת השמאל, הכל אמת. אבל תדעו לכם, יש כלל בעולם. מישהו ענב מאוד, גם האויבים שלו נכנעים בפניו. אין לאויבים אינטרס להילחם באדם ענב. אם יודעים שהאדם הזה הוא שפל ברך ושפל קומה, הוא לא איש של מלחמות ולענות, הוא מקבל את הגזרות בשקט, יורדת המוטיבציה לכל הרשעים להילחם בו. במי הרשעים אוהבים להילחם? במי שמשיב מלחמה. אבל מישהו ענה ואין מלכתחילה, אין להם אינטרס להתחיל איתו מלחמה. את כולם שונים חוץ מהאדם ענב. אהבתנים שונים, כעסנים שונים, את כולם. אדם שהוא ענב, השנאה אליו מאוד מאוד מתמתנת. זה כלל מאוד מאוד חשוב לדעת את זה. ככל שאתה יותר ענב, זה לא שלא ישנו אותך בכלל. תמיד יהיה לך אויבים, קנאים, שרוצים את התפקיד שלך. אבל באופן טבעי יורדת להם המוטיבציה להילחם בך. למה? זה מעלה שתכף אנחנו נראה בהמשך, שהענבה קונה לך. אז הבנו פה דבר אחד. מעשה קטן בענבה שווה פי אלף ממעשה גדול אלף פעמים של גאווה. אז אין בכלל מה להשוות. כמה אפשר להפסיד מקצת גאווה שיש לך בזמן המצווה. עוד כתוב במשלטת זין פסוק ה' תועבת השם כל גבל לב. מי שגאוותן הוא מתועב בעיני השם. אין מילה יותר גרועה מזאת, מתועבה. על מי נאמר תועבה? על אנשים שעושים משקף זכר, על צועה, על הדברים הכי שפלים בעולם. עליהם נאמר בתורה תועבה. כן? מעשה מצרים שהיו מתחתנים עם שני גברים, אישה נשואה לשני גברים, וקוראים לזה תועבה. שני זכרים ביחד, תועבה, אנשים עם בעלי חיים, תועבה. זאת אומרת, הדברים הכי שפלים בעולם, השם קרא להם תועבה. והנה אדם גאוותן. דתי, על מה מדובר? שומר שבת, אוכל כשר, מקפיד, חומרות. כל היום מדבר על חומרות, בקשרויות, לא אוכל פה ולא אוכל שם, ומי השוחד, ובדיקות, ו... כל היום רעש וצלצולים, והכל בשביל הגאווה. שום דבר פה זה לא מאירת שמיים, שום דבר פה זה לא מאירת החטא, הכל כאן זה רושם וצלצולים. והדרך לעשות את עצמך צדיק, זה על ידי שאתה כל הזמן עושה רעש וצלצולים, תראו כמה אני מקפיד, כן? ואז במילא אתה בונה לעצמך מן שם. כל זה השם יודע שזה בלוף. אתה יכול לעבוד על אנשים, אבל על השם אתה לא יכול לעבוד. אדם פיקח גם מיד קולט את הגאוותנים המוסווים. אבל דבר אחד עליו אין עוררין, שהשם אומר לך, רבותיי, תשמעו טוב, תועבת השם כל גבל לב, כל מי שגאוותן בלי יוצא מן הכלל, מתועב בעיניי, לא יכול לסבול אותו. אם אתה רוצה להיות בקטגוריה של תועבה, יש בושה יותר גדולה מזאת? אם עכשיו השם היה בא אומר לך, יש לך 100 מיליון דולר, אני הולך להכריז בכל העולם שאתה מתועב בעיניי. אלא אם כן תתרום 90 מיליון למטרות צדקה עוד היום. אם לא, אני מפרסם לכל העולם שאתה תועבה בעיניי. אנשים מהפחד היו רצים מיד תורמים 90%. הכל אמן. הכל היו, רק בשביל של השם. אם עכשיו כותבים עליך בעיתון שאתה תועבה, גם לא נעים. גם אנשים מסתכלים עליך ברחוב, מעקנים את האף. אבל בסדר, זה עיתון, נו, אני עוד אתמודד איתם. אבל אם השם אומר, אני הולך לפרסם בכל העולם שאתה מתועב בעיניי, יש פחד יותר גדול מזה? כל שנייה בחיים שלך תהיה מתועב על זה שאתה שחצן ובעל אגו ומלא בגאווה וחשיבות עצמית ושיגעון גדלות. אז צריכים מאוד להיזהר בדברים האלה, רבותיי. תכף נראה איך עושים את זה. ובעבור זה, אחד שהוא כזה שחצן, צועק ואינו נענה. לפעמים אנשים שואלים, כבוד הרב, אני כבר 10 שנים מתפלל על זה. ושום דבר, הנה התשובה. אתה פשוט אדם שחצן, מלא באגו ורודף כבוד, והשם לא סובל אותך. אתה מדבר וצועק. השם אומר, שמעתי, שמעתי, שמעתי. תמשיך לצעוק. מה זה יעזור לך לצעוק?
תשנה את המילה הזאת, פעם אחת תצעק יעזור. לא תשנה, 1,000 פעמים תצעק, עוד לא עוזר. איך אומרים בצבא הישראלי? משפט חכם, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. שכחת את זה כבר ביוסטון או לא? ביוסטון לא שמע את המשפט הזה, בטקסס לא שמעו על זה, זה שם, זה מדינת הקובוים והנפט. שומעים? בצבא הישראלי אומרים, מה שאתה לא מבין בדקה דרך הראש, אתה תבין דרך הרגליים. הבנת, אדון מיכאל? באמצע הלילה. מה הפירוש? עכשיו אתה בא לצבא, אומרים לך, מיכאל, אתה רואה את העץ שם על ההר? 60 שניות, תביא לי משם עלה. 60 שניות. אז עכשיו אתה ככה מפונק, ילד אמריקאי, רץ ככה לאט. אומר לך המפקד, מיכאל, אתה עוד שלם על זה ביוקר. אתה רץ לו ככה, עושה הצגות, כל החבר'ה צוחקים. הגעת 65 שניות. 5 שניות באיחור. זהו. אומר לך המפקד, טוב, איחרת, מהיום בלילה, 12 בלילה, עד 6 בבוקר, כל הלילה אתה רץ מסביב להר. שמים לך זה על הגב, ככה זה שוקל איזה 100 קילו על הגב, וכל היום אתה רץ. לפעמים זה עוד יותר גרוע, הם גם מעמידים את החיילים לשיר ולמחוק כפיים. אתה רץ, וכולם ככה מבסוטים וצוחקים, ואתה רץ עד הבוקר. תאמין לי, מיכאל, אחרי לילה כזה, ליל שימורים, והפעם הבא שהמפקד ימין, מיכאל, 60 שניות, תוך 6 שניות תהיה חזרה. למה? מה שלא למדת בשנייה, תלמד עכשיו כל הלילה בריצה. ככה זה עובד, הבנת? אז יש אנשים לומדים תורה, מבינים שהקדוש ברוך הוא לא סובל גפתנים, מיד נלחמים בעצמם עד שמתקנים. אז תוך חודש, חודשיים, יש שיפור רציני. וואו, כבר לא משתחצן, הוא כבר לא לוקח אשראי על כל דבר, הוא לא צועק את השם שלו בכל מקום. ויש כאלה, מתי יבינו אחרי 70 שנה של חבטות שהקדוש ברוך הוא ינחית עליהם, אז אולי הם יבינו. ויש כאלה, גם זה עוד לא הבינו. מתי יבינו? בגיהנום. שם הם יבינו כמה הגאווה עלתה להם ביוקר. וגם כי תרבו תפילה אינני שומע, השם אומר לגאוותנים. כל היום צומות, עניות, ככה יצא מהמקווה, כל היום צועק, קורא תהילים. אינני שומע, שים לב מה כתוב, ועושה מצוות וטורפים אותן בפניו. עכשיו הוא עשה מצווה, השם מעיף לו את זה, לעוף לי מהעיניים, לא רוצה לראות אותך. מה זה? מה לא ראיר? מה, אני קמתי בשש בבוקר, באתי לתפילה, מקווה, שעה וחצי בבית כנסת, קניתי עלייה, תפילין הנחתי של יד, תפילין של ראש, שמתי תלית, עשיתי קדושה, ברכת כהנים. מה? זורק לי את הכל ככה בפרצוף? כן. למה? כי אתה בן אדם שחצן, גאפתן. אתה חושב שאתה אלוה. אני לא סובל שיש אחד שמתחזה לאלוה. הרי הזהרתי מאלוהים אחרים, לא? תורפים אותם בפניו. זה כמו שאתה מגיש איזו מתנה לאשתך, לא עלינו, והיא מעיפה לך את זה בפרצוף. לך יצבוע. עדיף שתתנהג אליי יפה מאשר תקנה לי פרחים. אז אוי לבושה, היום אתם יודעים, טראמפ היה בארץ, אז הם הלכו ככה, אז הוא רצה לתפוס את היד של האישה שלו, העיפה לו את היד ככה. אז עכשיו, יש שני סוגי אנשים, יש כאלה אוהבים לפרש שלילי, ויש כאלה אוהבים לפרש חיובי. אלה שאוהבים לפרש שלילי, פירשו שהיה להם כנראה איזה ריב, אז העיפה לו את היד. אלה שאוהבים לפרש חיובי, אמרו, תראה איזה צדקת, צנועה, היא יודעת שבמקום קדוש, בית השם, כולם חרדים מסביב, אצל הדתיים לא נהוג שהולכים ככה יד ביד ברחוב. אז היא אמרה לו, עזוב, מה אתה עכשיו בא לגעת בי? אנחנו במקום קדוש, כן? איך אומרים, השם יודע מה באמת היה שם. אולי גם זה וגם זה, אולי אחד מהם, אולי אף אחד מהם. טוב, איך אומרים, גם זה יום אחד נדע. בכל אופן, לענבים, כתוב מפורש, לענבים ייתן חן, ונוח מצא חן בעיני השם, נכון? נוח היה איש צדיק, ענב, לענבים ייתן חן. מה זה חן? באנגלית אומרים קריזמה. אבל זה לא מילה מדויקת כל כך, כי קריזמה יכול להיות גם לאדם שחצן. קריזמה זה לא... נכון? קריזמטי, הכוונה שהוא כובש בנוכחות שלו.
הוא בעל כישרון דיבור, הוא נאה במראהו, כל מיני דברים כאלה, אז קוראים לזה קריזמטי. אבל באמת מה שהתורה מתכוונת חן זה לא קריזמה. צ'ארם, או, זו המילה יותר, תודה. אתה רואה מה הם עושים בלעדיך. צ'ארם, צ'ארם זה חן, זה באמת מה שזה. זאת אומרת, אתה מוצא חן בעיני אנשים, מוצא חן בעיני אלוקים ואדם, כתוב מפורש. ועוד מה כתוב על הענבים? תרם יקראו ואני אענה. כתוב בישעיה סמכי, פסוק חף דלת, תרם יקראו, רק התחלת את התפילה. ענה השם מושיע, עוד לא התפללת בכלל, ישר אני כבר מתחיל לדאוג לך לבעיה. מרוב שאני מרוצה ממך ואתה בעל ענבה. ועושה מצוות ומקבלים אותם בנחת ובשמחה. לא רק שלא זורקים לך את המצוות בפרצוף, טורפים לך אותם, אלא מקבלים אותם בשמיים בנחת ובשמחה. כי כבר רצה האלוקים את מעשיך. למה? הקדוש ברוך הוא התרצה ומרוצה מאוד מאיך שאתה מתנהג, לכן הוא מקבל גם את התפילות ואת הבקשות שלך. ומה עוד כתוב בנביא מלאכי? מלאכי פרק ג' פסוק ד', וערבה על אדוני מנחת יהודה וירושלים. המנחה של יהודה ושל ירושלים באותו דור שאנשים היו צדיקים ועם ענבה, היא ערבה. זאת אומרת, דבר ערב. שאתה שותה משהו וזה ערב לך, או שאתה אוכל משהו, כן? זה ערב בעיני השם. ומהי הענבה? מי יודע מה פירוש המילה ענבה? יש אנשים מפרשים את המילה ענבה לא נכון. הם חושבים שמצווה להיות אהבל, לתת לאנשים לנצל אותך, או מה שנקרא בעברית של הרחוב, להיות פרייר. זה ענב, הנה כולם מנצלים אותו, והוא לא מצייץ, והוא שותק. נכון שזה גם לפעמים ענבה, אבל זה לא מה שהתורה מחכה לך, שאתה תהיה קרש שאנשים ידרכו עליו, לא. אני אקרא לכם בדיוק מה ההגדרה של ענבה. מהי הענבה? שימו לב. הענבה היא הכנעה ושפלות הנפש. אתה לא תוקף, אתה לא מתרברב, אתה לא משפיל אנשים, אתה מרגיש שאתה כלום. לא משנה כמה אתה חכם, אתה תמיד משווה את עצמך לגדולי עולם, אני כלום לידם. לא חשוב כמה תהיה עשיר, תסתכל על העשירים הגדולים, מי אני לידם? כלום, מנקה לא הייתי יכול להיות. כן? כל מה שתחשוב שאולי יש בך איזה משהו טוב, מיד תסתכל על אלה שיש להם יותר, ותגיד מה אני, מי אני, מה אני, כלום. וגם אם אתה האיש הכי עשיר בעולם, תשווה את עצמך להשם, שכל העולם כולו שלו, כל הקניינים שלו. אז תראו מה כותב כאן. מהי הענבה? הכנעה ושפלות הנפש. ויחשוב עצמו כעין, כמו דוד המלך. מה אמר? ואנוכי תולעת ולא איש. מה, אני סתם תולעת בזויה על הרצפה. אברהם אבינו אמר, ואנוכי אפר ואפר. וזה, הוא ככה הרגיש. ומשה ואהרון אמרו, ונחנו מה? מה אנחנו? כלום, גם לא אפר אפילו לא. גם לא תולעת, כלום, מה זה כלום? ואנחנו כלום. דוד אמר, אני תולעת. אברהם אמר, אני אפר ואפר, ומשה ואהרון אמרו, אנחנו כלום. עכשיו, איך יודעים שככה הם הרגישו? יש הרבה שחצנים היום גם עושים את עצמם ענבים. מי אני, מה אני, מה פתאום, למה לי, הוא יותר טוב. הכל הצגה. הלב שלו הוא רותח, אבל הכל הצגה. אז איך יודעים שאצל משה ואהרון ואברהם ודוד זה לא היה הצגה? נו, איך יודעים? אולי גם הם עשו הצגה יפה. השם מעיד. השם מעיד. השם כותב על זה בתורה, מה? השם אומר שמשה אמר, הוא ואהרון אמרו שאנחנו מה, וזה אמת. אם זה היה שקר, השם מכניס את זה בתורה, נותן להם כבוד. השם סובל שקרנים, הרי כתוב מדבר שקר תרחק. דובר שקר לא ייקון לנגד עיניי, ככה כתוב. לא יכול להסתכל עליו. דובר שקרים. אז אם משה חס ושלום היה אומר, מי אני, מה אני, ובלב שלו הוא חושב, אני המלך של העולם. השם היה מכניס את הפסוק הזה בתורה? ודאי שלא. ואם דוד המלך היה אומר, ואנוכי תולעת, והוא מרגיש שהוא המלך של העולם, הקדוש ברוך הוא היה מכניס את זה לתנך? ודאי שלא. מובן?
כל אברהם אבינו זה פסוק בתורה, משה ואהרון פסוק בתורה, דוד המלך פסוק בתהילים, וכן כל שאר האחרים. כל שאר האחרים שאמרו שהם מרגישים ככלום, אם זה היה אמת, השם כתב את זה, ושם זה חותמת, ואם לא, להפך, השם חשף אותם, למשל ירובעם בן נבט. התנ"ך חשף אותו, את כל הבלוף שלו, את כל הרשעות שלו. אחאב, התורה חשפה אותו, דואג האדומי, התורה חשפה אותו, זה אנשים שידעו הרבה תורה. אין רחמים, אחיתופל, הקדוש ברוך הוא חשף אותו. כל המזויפים סופם להיחשף. כל הצדיקים סופם להיחשף. מי שמחביא את עצמו, בעל כורחו השם יפרסם אותו בסוף. אם לא בחייו, במותו. וכל הרשעים, במוקדם ובמאוחר, כולם יחשפו בסוף. הרי נאמר מפורש, סוף דבר הכל נשמע. האמת תמיד תשמע בסוף. סוף האמת לנצח. זה לא קלישאות. זה אמת לאמיתה, רק מה? לפעמים זה לוקח זמן. זה יכול לקחת 500 שנה. בסוף תתגלה. לא תמיד משתלם להשם כרגע לחשוף את האמת. לפעמים אתה רואה אדם רשע, הוא עושה איזה משהו, וכרגע זה משתלם להשם. אולי יהודים חוזרים בתשובה, אולי קוראים כל מיני דברים מהפעילות שלו. השם עוד לא מעוניין מיד לחשוף אותו. הוא סובל אותו עוד 5 שנים, עוד 5, עוד 10. עד שמגיעים מים עד נפש. איך קוראים לזה בלשון התורה? הקדיש את השאה. מה זה הקדיש את השאה? לכל אדם יש מחל בשמיים. מחל. מחל אחד קוראים לו גבי. מחל אחד קוראים לו מיכאל. מחל אחד קוראים לו יוסף. לכל בן אדם יש מחל. והמחל הזה כל הזמן מתמלא מהעבירות. ומגיע לקראת הקצה. ברגע שהוא יגיע לטופ, הוא מתחיל להישפך, אבל אין מקום להישפך. איך, אז תשמע טוב, איך שזה מגיע למעלה ואמור להישפך, השם לוקח את הבן אדם מן העולם. עכשיו, מה מוריד את מפלס המים במחל? תשובה. צדקה, תפילה, מצוות, חרטה, בושה, איסורים, אלה דברים שכל פעם שאתה מקבל אותם או שעושה אותם, המפלס נגיד עכשיו עומד על 70%, אתה כבר מתקרב לקראת הסוף. עשית איזה מעשה צדקה גדול, ירד בכמה אחוזים. עשית עכשיו תשובה חזקה יום כיפור, בכית, התחרדת, היה גמידות, תפילות, סליחות, ירד עוד 10-20%. ככה כל החיים אתה בעליות ובירידות, ואם אתה נגיע כבר ל-100, זה נקרא הקדיש את השאה. אז הקדוש ברוך הוא מנחית בך. לפעמים, לפני שאתה מגיע ל-100%, אתה כבר ב-90, 92, 94, נשאר לך עוד חודש לחיות בקצב הזה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מנחית עליך איזו טרגדיה רצינית, עם כאב נוראי בלב, שיכול לקחת חודשים ושנים הכאב הזה, ובמכה מוריד אותך ל-30%. הרווחת עוד 20 שנה חיים עכשיו. על המכה הזאת שחטפת, או שהפסדת את כל הכסף, או מת לך ילד, לא עלינו. ככה זה עובד. זה מושג שצריכים לדעת אותו. זה נקרא, הקדיש את השאה. הקדיש מלשון גדוש. עבר את המכסה. שאה זה מידה. וברגע שעברת את המידה הזאת, עכשיו שאל, מיכאל שאל שאלה טובה. האם לכולם יש את אותו מחל? התשובה לא. למה? הכל תלוי בגלגולים הקודמים. אם היית בגלגול שעבר איזה תלמיד חכם גדול, למדת תורה, עשית מצוות, ועכשיו יש לך רק כמה דברים קטנים לתקן. אחד כמוך לא נותנים לו טנק גדול בשמיים. אתה בן אדם במדרגה גבוהה מאוד. מה, עכשיו יתנו לך מחל גבוה? יודעים שאתה אדם במדרגה, אז נותנים לך מחל קטן. לכן כתוב, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. ראית עבירה שניים, בום! אין בכלל סבלנות. עבירה אחת, רבי עקיבא, ראית מה הוא חטף מהרומאים. סרקו את בשרו במסרקות של ברזל. משה רבנו עשה 5 דברים כל החיים שלו, 5. ומבחינתנו אף אחד מהם זה לא עבירה בכלל. הכל הוא צדק. אמר להם שימון המורים. באמת היו מורים, טיפשים ומורדים. רק אדם במדרגתך לא היה צריך להגיד את זה. נענש. כל מה שהוא אמר, הכל הוא צדק.
גם כשהוא עיקה בסלע, זה היה לשם שמיים, הוא לא רצה שיחילו לשם. בסוף נהיה חילול השם. זאת אומרת, השיקולים שלו, הכל היה לשם שמיים. לא שעכשיו הוא רצה לאכול איזה חזיר, לענג את הקרס שלו. גם מה שמשה עשה כביכול שהשם העניש אותו והוא לא נכנס לארץ, אם נבדוק את זה טוב, מבחינתנו, אם אנחנו היינו עושים את זה, זה עוד היה נחשב לנו מצווה בשמיים. רק אם משה השם החמיר. מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. למה? כמו במכון כושר. אם בא איזה גורילה, 30 שנה מתאמן, הר אדם, ככה בקושי הולך, מכירים את אלה שכבר הידיים שלהם, הוא לא יכול לעמוד דום, הידיים שלו כבר עם השנים, הן הולכות ככה, למה? מרוב כל הבליטות, ככה הוא הולך הולך. אז אחד כזה עכשיו מגיע למכון כושר, אומרים לו, בוא אדוני, הנה יש פה 5 קילו, תתאמן. אומר, מה, אתם צוחקים עליי? אומרים, תראה, אנחנו לא רוצים להכביד עליך, 5 קילו. אומר, איך אומרים? תעוף לי מהעיניים, תביא מהר 500 קילו. מה 500 קילו? מה זה 5 קילו? אתם מעליבים אותי. תאיך שיתנו עכשיו לביריון הזה 5 קילו. תגידו, מה אתה עושה צחוק? מבזבזים את הזמן. מה זה עושה לאחד כזה 5 קילו? כלום. אבל אם אחד כמונו בא ככה מפונק, כל השרירים שלו, איך אומרים, חמאה, קם 5 קילו כואב היד. אחרי כמה דקות כואב השרירים. אז עכשיו, אם ייתנו לאחד עם שרירים רכים 500 קילו, הוא יכול לעשות משהו? לא. אם ייתנו לאחד עם שרירים ככה 5 קילו, גם לא עושה כלום. אם השם יבוא לצדיק גדול, ייתן לו ניסיונות של איזה קיבוצניק מתחיל, שרק התחיל לחזור בתשובה. רק עכשיו התחיל לשמור שבת, סוף סוף אכל אוכל כשר כל היום היום, פעם ראשונה בחייו. פעם ראשונה בחיים בירך שהחיינו על תלית, שם תלית, ציצית. אי אפשר לתת לו את אותם ניסיונות של רבי עקיבא. זה צעד ראשון, זה תינוק. אבל מי שצדיק, השם מדקדק איתו כחוט השערה, זה ברור, זה דברים הגיוניים לחלוטין. אז מה הוא ממשיך ואומר? מהי הענווה? שיחשוב את עצמו כעין. ולא רק זה, אתה חייב כל הזמן להיות ענב. לא כן ולא, כן ולא, כן ולא, לפי מצבי רוח. לעבוד על זה עד שתגיע למצב שביארת את זה מקרבך. כתוב, ויערת הרע מקרבך, אין דבר יותר רע מענווה. אין. כמו שהרמב״ם כותב, ענווה, גאווה, זה מידה הכי רעה. אין דבר יותר רע מהגאווה. אם לא ביערת את הגאווה מקרבך, אוי לך ואוי לנשמתך, כן? להיות נבזה בעיניו. תסתכל על עצמך, תגיד, איזה בושה. איך אומר רבנו ניסים בוידוי הגדול? איך אפשר שלא לפקוט שקוראים את זה ביום כיפור? אין בי לא תורה, אין בי לא מצוות, אין בי לא חוכמה. האדם הכי גדול שהיה בעולם כמעט, והוא אומר על עצמו, אין לי לא תורה, לא, אנחנו, איזה תורה יש בנו אנחנו? הוא היה דעת כל התורה בעל פה. והוא אומר, רבנו ניסים, לפני קרוב לאלף שנה. לא, בוידוי הגדול, הוידוי של רבנו ניסים. אז הוא אומר, אין בי לא תורה, אם בך אין לו, אין תורה, אז במי כן יש תורה? הוא היה ברמה של רשי, זה לא איזה מישהו מתחיל. אז הוא אומר, אין בי לא תורה, אז אתם רואים שאני תמיד אומר, ככל שאדם גודל יותר מבחינה רוחנית, ככה הוא מבין מבחינה שכלית כמה הוא אפס. מי חושב את עצמו? מי שאפס. מי שהפסיק להיות אפס, מבין כמה הוא אפס. אתם מבינים פה? יש כאן קוריוז. כמה שאתה גודל יותר בתורה ובעירת שמיים, כמה אתה מבין כמה אתה כלום. כי אתה מתחיל להבין מי זה השם, ואתה מתחיל להבין את גודל המשימה, ואתה מתחיל להבין את יום הדין, מה חומרת הדין, אז אתה מסתכל על עצמך בעיניים אובייקטיביות, עוגנות, ואתה בוש ונחלם. אבל אם אתה סתם פלגמט, עיוור, חי בדיזינגוף, בחוף הים, לא יודע איפה, כל החיים שלך לא פתח את הספר, אין בך לא גרם של שכל ולא גרם של קדושה. כל כולך תמה, סיטרה אחרה בהתגלמותה. אז אתה ששומע רב, אתה עוד מזלזל בו, כי אתה חושב שאתה איזה גאון גדול, כן? במיוחד אם יש לך איזה תואר מאוניברסיטת הפלגמטים, שבכלל הם חושבים שהם איזה חכמים, למרות שעברית הם לא יודעים לקרוא. ואם אתם רוצים לשאול אותי ולהתווכח, תביאו לי אנשים עם תואר ואני אוכיח לכם שהם לא יודעים לקרוא. מי שאתם רוצים. תביאו, תבחרו מאיזה אוניברסיטה שאתם רוצים בארץ, תביאו לי אנשים עם תואר ראשון ותואר שני, אני אתן להם לקרוא רמב״ם,
דף שלם ברמב״ם, לפחות 20 טעויות יהיה להם. מינימום, כבר עשיתי את זה בעבר. לא יודעים איפה יש נקודה, לא יודעים איפה פסיק, חצי מהמילים הם לא מבינים, דקדוק, בכלל אין להם מושג. והם צוחקים על אנשים שלמדו 80 שנה תורה בלי הפסקה 20 שעות ביום. עושים עליהם תיאטרון בובות. הבנתם לבדיחה פה? תחשבו רק על ההיגיון פה. זה כמו עכשיו אחד שלא יודע אפילו להרים את הרגל שלו, הולך לקראטיסט הכי גדול בעולם ועושה ממנו צחוק. יגידו אנשים, עזוב אותו, הוא חולה נפש. אין טעם אפילו שתיתן לו מכה. מה, אתה רוצה להוכיח לו שאתה קראטיסט הכי טוב בעולם? מה תוכיח בזה? אתה מתייחס לכל כלב שנובח ברחוב? מילא היה בו קצת חוכמה, קצת ידע היה לו, אז אפשר היה להוכיח לו. אבל זה אפס מאופס. מה שייך לבזבז עליו זמן בכלל? זה כמו ילד קטן שמתווכח עם אדם גדול, אומר לו, אני יותר חכם ממך. אז הוא אומר לו, נכון, אתה יותר חכם ממני. לא מתייחס אליו ברצינות. למה זה תינוק? מה אתה רוצה ממנו? כן? ככה זה העולם, רבותיי. ממשיך ואומר, יעשה כל מעשיו לכבוד שמיים, ולא להחניף לשום אדם. לעולם לא להתחנף לאף אדם. יש הרבה אנשים שעושים דברים, מה יצא לי מזה? זה איסור חמור מהתורה, זה עונה. אתה בא, עושה למישהו טובה, כאילו מה יצא לי מזה? מחר אני אצטרך אותו, נגיד הוא מכונאי. אתה כבר יודע שאתה צריך טיפול באוטו, אתה בא, עושה לו איזה טובה, אתה יודע, מחר שתבוא, לא יהיה נעים לו. אז אני אגיד לך, בסדר, לא צריך שלם. הכל אצל האנשים האלה מחושבים. לאבא שלי היה פעם חבר, הוא היה עובד בחברת עיתונים, כל הזמן הבגש שלו, אני בתור ילד כבר קלטתי את זה, כל הזמן הבגש שלו היה מלא בעיתונים, עיתונים של שבת, של סוף שבוע, ככה, חבילות. למה היה לו כל הזמן עיתונים? כל מקום שהוא הלך, הוא היה עושה החלפות, נותן עיתונים בחינם ומקבל כרטיסים בחינם. שומעים? כל דבר שהיה הולך, עושה תמיד החלפות. תן לי כרטיסים לכדורסל, כך עיתונים, כך לאישה, כך מעריב לנוער, כל השטויות האלה. ודאי שזה גזע. אני לא יודע אם זה גזע, אולי נתנו לו רשות לקחת, אני לא יודע, אבל הבנתם את הנקודה פה? זאת אומרת, הוא לא מביא לך עכשיו מתנה בגלל שאוהב אותך ומכבד אותך. הוא רק מביא לך את המתנה בגלל יודע שמחר הוא יצטרך להכניס את הילד שלו לקרקס, ואתה מאלה שהסדרנים שם, אתה תכניס אותו בחינם. ככה היה לו קשרים עם כל העולם. ואם באמת זה היה בלי רשות, אז בכלל זה הכל גזל. אז עכשיו בשמיים הוא יצטרך לשלם על הכל. כל הכרטיסים האלה שהוא חשב שקיבל בחינם, יוציאו את זה באבי אביו, בייסורים, כן? טוב, נתקדם הלאה. יעשה הכל לשם שמיים, ולא להכניף לאף אדם, ולא לשום הנאה, לא לחפש הנאות. למה אתה עושה את זה? כי השם אמר, כי כתוב בתורה, כי כתוב בשולחן ערוך. אך יעשה הכל לכבוד שמו הגדול, זה שורש הענווה. שום דבר לא בשביל עצמי, הכל בשבילך השם. אבל הנכנע לפני הבורא ברוך הוא, כשיחלה גופו, או אחד מעבריו, או שמתים בניו לא עלינו, או אוהביו, או בעת שמפסיד את כל ממונו, או שיזקין, נהיה זקן, לא יכול ללכת, לא יכול לעלות מדרגות, לא יכול לקום מהכיסא בקושי. לעולם הענווה והשפלות מקובלת לפני השם ברוך הוא. אך לא הגיע בזה לעיקר הענווה. הסבר. יש אנשים, הם נהיים ענווים אחרי שהשם קבר אותם. כל עוד הם היו חזקים ועשירים ומנהלים את העולם, מזלזלים בכולם. יום אחד השם נתן להם איזה מכה קטלנית, הפסידו את כל הכסף בשנייה. הכל נמחק. אז מהרגע עכשיו אין להם יותר את המכוניות, לקחו להם הכל, את הבית, האוטו, את כל החשבון בנקים, מקלו לו. מיד הוא מבין את מצבו החדש. אמנם לוקח לו כמה שבועות להסתגל, אבל הוא פתאום רואה שכל אלה שחייכו אליו ונשקו לו את היד, לאט לאט נעלמים. אז עכשיו על מי הוא יתגאה? אלה שהוא היה מזלזל בהם, כבר לא יכול לזלזל בהם. הם כבר יש להם יותר כסף ממנו. אתם יודעים כמה עשירים מפורסמים בארץ הם יותר עניים מתלמידי ישיבה? כמה תלמיד ישיבה מרוויח בחודש? 2,000 ש"ח.
משכורת רעב גמורה, לא מספיק לחצי מהשכר דירה. איך הוא חי? ניסי ניסים. 2,000 ש"ח. אדם שמרוויח 2,000 ש"ח, הייתכן שהוא יהיה יותר עשיר מאיזה שם מפורסם מהחדשות, מהעולם הפיננסי? ודאי. יש הרבה עשירים, נוסעים במכוניות פאר, וילות וכו', כמו הבחור הזה דנקנר, שהיה מיליארדר ולקחו לו הכל. הוא היה עשיר במאות מיליונים. היה לו חברה הכי גדולה בביזנס, IDB, לא יודע מה. ופתאום מסכן, הוא הפסיד את כל נכסיו, ולקחו לו אפילו את הבית, והוא חייב מאות מיליונים או עשרות מיליונים, מה זה כבר משנה, אפילו מיליון הוא חייב. תלמיד ישיבה לא חייב מיליונים. אז הנה לך תלמיד ישיבה יותר עשיר ממנו. מי חי את הלוקסוס עד היום? הוא, לא התלמיד ישיבה. אבל עכשיו שניהם יושבים באותו שולחן, התלמיד ישיבה אומר לו, דנקנר, אתה רוצה הלוואה? מה, אתה צוחק עליי? חס וחלילה, אני הבנתי שאתה בצרות. יש לי איזה 2,000 ש"ח שחסכתי. אולי אני יכול לעזור לך. זה נשמע כבדיחה, אבל זה מציאות. ראיתי כבר דברים כאלה קורים. ראיתי כבר שאנשים עשירים לבו כספים מאברכים. לא אלה, אני צריך כסף מאברכים. פעם אחת בא לישיבה, אסף מכל אברך 1,000 שקל. כל מה שהיה להם. אסף מהם. למה? הוא היה בצרות גדולות. הוא היה חייב כסף, ומי ייתן לו? רק האברכים ירחמו עליו. הוא בא למסכנים, כל אחד את הקצת שיש לו בצד, נתן לו. טוב, נתקדם הלאה. זאת אומרת שהשם כבר נתן לך מכה, שנהיית כבר זקן, ואתה כבר לא יפה כמו פעם, וכבר עכשיו איבדת את השיער, ואת השיניים, והאור שלך כולו קמטים, ושכחו לך את הימים שהיית כוכב. עכשיו נהיית ענב. גם זה משהו. זה משהו כותב פה. אומר, לעולם הענבה והשפלות היא עדיין מקובלת בעיני השם. גם שהוא אילץ אותך בכוח. אבל זה לא המדרגה שמחפשים. מתי זה כבוד גדול להיות ענב? שאתה הכי חכם, שאתה הכי יפה, שאתה הכי עשיר, שאתה בעל תפקיד, שאתה שולט. ועכשיו אתה מתייחס לכל אדם בכבוד, כתוב איזה הוא המכובד, מה כתוב בפרקי אבות? המכבד כל אדם. לא אחד שרודה באנשים בכוח ומשפיל אותם. זה, כולם שונאים אותו, זה לא מכובד. כל החיוכים אליו זה הכל מזויפים. אם היו יכולים להרוג אותו, בשנייה הורגים אותו. רק כרגע הוא שולט, אז מחייכים לו. ברגע שיפטרו אותו, יעשו ממנו צחוק שנים. מה קרה? אתמול התחנפתם אליי, אם אתם צוחקים עליי? בטח. אתמול היה, המשכורת שלנו הייתה תלויה בך. עכשיו שזרקו אותך להנחות, אנחנו מראים לך באמת מה תמיד חשבנו עליך. נתקדם. עיקר הענבה שאדם יכנה לא למי שמעליו, למי שמתחתיו. אתה מנג'ר גדול, ואתה מתייחס מאוד יפה לכל פועל חדש. מה אפשר לעשות בשבילך? איך אני יכול לעזור לך? אין שום בעיה, אני אשתדל, אני אדבר עם הבעל הבית. מה אתה אכפת לך ממנו? יומיים בעבודה, לא כמו בצבא. אחד ממקף שבועיים מעליך משפיל אותך. במקום להתייחס אליך כמו בן אדם, יפה, הוא סך הכל חודש מעליך בצבא. אתה רק מגיע, הוא משפיל אותך. מערכת של השפלות בנו. כמה שיותר משפילים אותך, הוא יותר גיבור. הבנתם? אז זה לא מה שהשם אמר. להפך, הגדלות שלך נמדדת שאתה מתייחס יפה לאלה שמתחתיך. מדבר, מסביר, בעל סבלנות, משתדל באדם. מוכנים למות בשבילך. יש מפקדים בצבא בשנייה, החיילים היו מתים כדי להציל אותם. בלי איסוס. ויש מפקדים, החיילים מתפללים כל יום מתי כבר ימותו, שיעלו על איזה רימון. יש כאלה דברים. למה? מתעלל בהם, הורס להם את החיים. יאללה, מתי נפטר ממנו כבר? ביום שהוא יתפוצץ, לא יבכו עליו, סתם, הכל יהיה מזויף. אבל יש כאלה שאם הוא צריך למות בעדו, הוא ימות בשביל המפקד שלו. כל כך הוא עשה בשבילי, אם אני צריך לסכן את חייו, לתרום כליה, אני מיד רץ. למה? אנשים מעריכים ענווה, מעריכים כבוד, מעריכים שכיבדת אותם, לא שוכחים במהרה. מפעם סיפרתי, בזמן השואה בליל הבדולח, היה באירופה, אב ובן, שהיה להם חנות שוקולדים ותה וכל מיני דברים. כל החנויות שם היה ממתקים ושוקולדים. בליל הבדולח הרי שרפו את כל הרכוש היהודי באירופה, והם באו למחרת לראות מה נשאר מהחנות. כל החנויות ברחוב, כולם היו שרופות.
שהגיעו לחנות שלהם, שהיא הייתה באמצע הבלוק, ראו שהחנות שלמה לחלוטין. עשרות חנויות שרופות, רק החנות שלהם לא נגעו. מסתכלים אחד על השני, עמומים מגודל הנס. אבא, איך קרה כזה דבר? אומר, לא ייתכן, מה, השם עשה לנו נס גלוי פה. מה, אי אפשר לפספס את החנות שלנו. את זאת שרפו ואת זאת, ושלנו עומדת. פתחו את החנות, אומר לו, הבן, אבא, תשלש את המחירים, אין תחרות. אין לאנשים איפה לקנות סוכר, תה, קפה, אין. אומר לו, תתבייש לך, אתה רוצה להתפרנס מדם של יהודים שאיבדו את כל מה שיש להם? המחירים אותו דבר, והלוואי שנוריד גם. בקיצור, אבא היה צדיק, יותר מהבן. בשעה 11 בבוקר מופיע קצין גרמני, עם ג'יפ. עוצר ליד החנות, ירד להם הלב. אומרים, מה, כנראה אותנו ישאירו לסוף, מי יודע. נכנס הקצין הגרמני, אומר לו שלום, אומר כן. אומר לו, אתה בטח מתפלא איך החנות שלך לא שרופה. אומר, אני מאוד מתפלא באמת. הוא הוריד את הקסדה, אומר לו, אתה מזהה אותי? אומר לו, כן, אתה היית עובד פה, מביא לנו קופסאות של שוקולדים. הוא היה מביא משלוחי שוקולד לפני שהוא נהיה חייל, נאצי. הוא היה עובד בחברה של הספקה של שוקולדים וקפה. אומר לו, אתה יודע למה החנות שלך לא שרופה? כל שבוע אני הייתי מביא לך קרטונים מלאים בסחורה, מכל היהודים שהיו כאן בכל הרחוב, אני הרי הבאתי לכולם, לכולם סיפקתי. אתה היחיד שהתנהגת עליי כמו בן אדם. תמיד אמרת לי שלום, תמיד שאלת בשלומי, ותמיד עזרת לי עם הארגזים. ברגע ששמעתי ששורפים את כל החנויות של היהודים, באתי עם המכונית שלי ועמדתי כאן ליד הדלת שלך כל הלילה עם הרובה. כל מי שבא לשרוף לך את החנות, אמרתי להם, פקודה, מגבוה, אסור לגעת בחנות הזאת. שמרתי לך על החנות כל הלילה עד אור הבוקר. עד שהפסיקו לשרוף, הלכתי לישון. עכשיו באתי. רק בגלל שאתה תמיד חיבדת אותי. שומעים? הגרמני עמד כל הלילה לשמור על החנות של הזוג יהודים האלה. מה אתה רואה מכאן? אפילו מפלצת, גם אותו אפשר לרקח. אם תכבד אותו ותיתן לו את הכבוד, בכלל אצל הגויים הכבוד משחק מאוד תפקיד. אם אתה מכבד אותם, חס וחלילה שלא תשפיל גוי. אם אתה מראה לו שאתה מזלזל בו, מסוגל לרצוח אותך. ראיתם מה עשו לפוליטיקאי הטורקי, לשגריר הטורקי, הושיבו אותו על קורסה נמוכה? מה עשו? לא ביזו אותו, לא קיללו אותו, לא... אבל הושיבו אותו על קורסה נמוכה והם ישבו למעלה. וכל טורקיה בערה, וכמעט יצאו איתנו למלחמה בגלל זה. על זה שהושיבו אותו נמוך. כמה הכבוד משחק להם. גם בארצות ערב, כבוד משפחה, רוצחים את הבת שלהם. אם היא הלכה, דיברה עם איזה בחור ברחוב, וראו השכנים וזה, פתאום למחרת היא נעלמת. רוצחים אותה, אבא ואח. ואף אחד מהשכנים לא מלשין לעולם. לא מלג'ינים, באה המשטרה, משטרת ישראל, ראיתם משהו? לא. איפה היא נעלמה? לא יודעים. איפה הגופה? לא יודעים. זהו, ככה זה עובד. למה? כבוד מעל הכל. חיללתם את הכבוד, לכן צריך לדעת איך לנהוג עם אנשים רודפי כבוד. זה מאוד חשוב, גם המנטליות המוסלמית היא בנויה כולה על כבוד. אם אתה מזלזל באחד, הוא עוד 1,000 שנה ישנה אותך. לכן אני אומר, כמה אתה יכול להפסיד ממידת השחצנות? צריכים להיזהר מאוד. ומה עוד? שחצן וגאפתן זה בדיוק אותו דבר. זה רק מילה יותר מודרנית, שחצן. ואומרים ככה, ממשיך. אומר, זה לא חוכמה להיכנע למפקד מעליך או לבוס שלך, או לשוטר. בטח מה, אתה פוחד מהעונש. נראה אותך מדבר יפה לאלמנות, לגרים מסכנים, לעניים, ליתומים, לילדים. אני היה לי דוד עליו השלום, כמה שהצליח בעסקים והיה עשיר מאוד, הוא נשאר כל חייו אדם פשוט וענב. אף פעם לא היית יודע עליו שהוא מיליונר, אולי אפילו מיליארדר. למרות שהיה לו הרבה עסקים והרבה כסף ואדמות ורכוש, הוא היה כל חייו, מאה שאני ילד, עד שהוא נפטר לפני כמה שנים, מעולם לא ראיתי בו דקה של גאווה, כלום. לא אני, לא בזכותי, היה יושב עם הילדים על הרצפה, משחק איתם שש בש. שווה מיליונים וילדים קטנים, הוא משחק איתם שווה בשווה.
ויושב עם כל העניים של המשפחה, ונהנה, ובא להתארח אצל ההורים שלנו, ולא היה לנו הרבה מקום, ונותנים לו לישון בסלון, והוא אף פעם לא מתפנק, אף פעם לא ראית בו מכוניות פאר, ולא, אני יודע מה, כל מיני בתים של פאר, תמיד היה ענב. רק בסוף ימיו הוא גם התקרב לדת. ברוב ימיו הוא בכלל לא היה דתי. אבל אני אומר, ענבה אפשר היה ללמוד ממנו. איזה יופי של ענבה. איזה חביבות לכל אדם. איזה כבוד לכל אדם. וזה נדיר. בעולם החילוני למצוא אדם כזה מאוד מאוד קשה. כי בדרך כלל אנשים היחידים שמגיעים למדרגות כאלה זה תלמידי חכמים גדולים. כמו הרב משה פיינשטיין זצ"ל, או הרב בן ציון אבא שאול זצ"ל, אנשים שהגיעו למדרגות גבוהות, אז הם אילצו את עצמם במשך השנים להבין שהכל הבל הבלים, ולהיות עם בעלי ענווה. כשאתה פתאום מוצא חילוני כזה, אתה משתומם. מאיזה כוח הוא כזה? מה, איך זה שהוא, הכסף לא מסנבר אותו, והצלחה ו... שום דבר, נשאר איש פשוט. זה דבר גדול, תדעו לכם. זה למשל יכול להציל חילוני בהרבה צרות בשמיים. אם הוא מגיע לשמיים, אפילו היה מחלל שבת, אפילו היה עושה כל מיני עבירות, עצם הענבה שלו זה מדרג, זה מידה הכי חשובה שיש. כשאדם הוא לא גאפתן, תכף תראו מה כתוב על זה. תראו רק, שלא תגידו שאני רק מגזים ומספר לכם סיפורים. אני אקרא לכם מילה במילה. תשפטו בעצמכם. יש עוד ענבה טובה מאוד. מהי? מי שנכנע לפני רבו ולפני חכמים. כל חכם שהוא רואה, מיד הוא רץ לשרת אותו. מביא לו סידור, מגישים אוכל, הוא רץ מהר למלצר, מביא לו. עכשיו הייתי בשבתון עם 1,000 חסידים, אתמול נגמר, מיום שישי עד אתמול, יום ראשון. היה שם איזה חסיד, כל פעם שהמלצרים התחילו להגיש את האוכל, היה יוצא מהדלת של המטבח, הוא היה רץ מהר, לוקח ממנו את הצלחת הראשונה, הם היו באים עם מגשים, ורץ אליי, מביא לי, כבר לא היה נעים. 1,000 איש יושבים, מסתכלים. אז ראית שיש לו כבוד לחכמים, או מעריך, מכבד תורה. אף על פי שהוא היה, אני חושב, אפילו יותר מבוגר ממני. זאת אומרת, כבר לא כל כך נעים המצב. אבל היה, הבן דודה שלי סיפר, שיש, פרעית שמעתי באחד הדרשות שהוא נתן, שהוא הולך להתפלל באיזה מקום ערבית בירושלים, ויש שם איזה אחד יהודי מבוגר, שיושב שם בבית הכנסת, איך שהוא נכנס, תמיד הוא רץ להביא לו סידור, ופותח לו את זה בתפילת ערבית. אז הוא פעם שאל אותו, תגיד, למה כל כך בוער לך תמיד לרוץ אליי עם סידור ולהגיש לי? מה, אתה יושב בשביל זה? אתם יודעים מה הוא ענה לו? אומר לו, כבוד הרב, אני לא זכיתי להיות תלמיד חכם. ניסיתי ללמוד, אין לי ראש. ולא זכיתי שאין לי קניין על התורה, אין לי כלום. אז לכל הפחות, תן לי לפחות לשרת תלמידי חכמים. אין לי הרבה כישרונות, אני לא איזה גאון, אני לא עשיר, אני לא כלום. אני לא יכול לתמוך בתורה, אני לא יכול ללמוד תורה. הקצת שאני יכול לעשות זה לרוץ לכבד חכמים. לפחות להראות להשם, תראה כמה אני מכבד את התורה. זה לא שאני לא יודע תורה בגלל שלא רציתי. זה דבר גדול. הנה לך אדם, אין לו הרבה מה להציע. מה הוא מציע? שירות. הבנתם? זה ענווה טובה מאוד, מי שנכנע לפני רבו, ולפני חכמים, ולפני צדיקים, ההולכים בדרכים ישרים, וחושב בליבו, אלה הם עבדי השם ברוך הוא, משרתיו ואוהביו, ובעבור זה ישפיל עצמו לפניהם, ומכבדם, גם אם הוא מלך, גם אם הוא עשיר, גם אם הוא מחזיק את הישיבה, שום דבר לא משנה את זה, הוא מכבד את הרב, גם זה ענווה טובה. שיחשוב הכנה לפני חכמים כדי שיקרבוני וילמדוני ויוכיחוני ויוליכוני בדרכי השם ברוך הוא. אני הדוד שלי, דוד אחר, עליו השלום, היה לו עונג גדול. מה היה העונג שלו? הוא היה מגיש לרב כדורי זצ"ל את הקופסת טבק בדרשות. אתם יכולים לראות בארכיון. אם תראו אחד רץ להביא לו תמיד את הקופסת טבק, זה הדוד שלי, עליו השלום. מה הוא זכה? מה הוא זכה? שהבן שלו, אחד מגדולי עולם, אפילו שהוא מחביא את עצמו, יש לו בן גדול עולם. למה? הוא היה רץ לכבד את הרב כדורי. מה עכשיו בוער לך הרב כדורי? אתם יודעים, מכניסים העיראקים את
טבק כזה חום כזה באף, להתעטש, זה מהיר אותם. הוא היה רץ אליו עם הקופסה טבק. איזה כיף היה לו שהרב כדור היה לוקח מזה קצת ככה את הטבק ומכניס ככה באף, והיה העונג שלו כל היום. למה? הוא היה מביא לו תה או קפה, למה? הוא רב לא היה, תלמיד חכם, הוא כבר איחר את הרכבת. מכבד, חכמים. אז עכשיו תשמעו טוב, יש עוד ענווה טובה שהיא חנה בפני תלמידיו, לא רק רבו. אתה רב, תלמיד חכם, ויש לך תלמידים בישיבה. והם אומרים משהו, ואתה מתייחס אליהם שווה בשווה. גם אם הם אומרים שטויות. הרב משה פיינשטיין, זצ"ל בישיבה שלו, הוא תמיד היה מקשה קושיות, שלאף אחד כמובן לא הייתה תשובה. והוא גם זה שתרץ תמיד את הקושיות. ותמיד הוא אמר לתלמידים, ראיתם איך זכינו לתרץ? בלשון רבים. אף פעם לא אמר אני, אין, לא היה קיים אצלו אני. תמיד הוא אמר, איך השם עזר לנו, הגענו ביחד לתשובה. למה? ענווה. הגמרא מביאה מעשה עם רבי פרדה, שלימד איזה עם הארץ אחד תלמיד, 400 פעם דף אחד גמרא כל יום. 400 פעם. חוזר איתו עוד ועוד ועוד, עד שמבין. שומעים? פעם אחת הוא בא לתלמיד, אמר לו, היום תשתדל להתרכז, יש לי פגישה אחרי צהריים. הגיע אחרי צהריים, הוא כבר גמר 400 פעמים, והתלמיד עוד לא הבין. אומר לו, תמיד אתה מבין ב-400 פעמים. למה היום דווקא שאני צריך ללכת, גם ב-400 פעמים לא הבנת? התפלא. הוא אמר לו, מהרגע שאמרת לי בבוקר, תשתדל היום להתרכז, יש לי פגישה חשובה, איבדתי את הביטחון. אומרת הגמרא, הוא ביטל את הפגישה, ולא היה טלפונים כמו היום, לטלפן. יש לי מקרה חירום, אני אבוא מחר. לא היה. זאת אומרת, מישהו חיכה לו. התיישב מחדש ולימד אותו את הדף עוד פעם 400 פעמים. גדול הדור! היום תבוא לגדול הדור, תגיד לו, כבוד הרב, יש איזה בעל תשובה חדש. הוא רוצה ללמוד איך קוראים רשי. הוא רוצה לבוא ללמוד אצלך שעה כל יום. מה יגיד גדול הדור? השתבח שמו שחזר בתשובה. תביא אותו אליי, אני אתן לו ברכה. ברכה למה, כבוד הרב? שימצא מלמד ברמה שלו. גדול הדור יישב ללמד עכשיו אחד איך קוראים? שלח אותו לאיזה בעל תשובה של חודשיים, שילמד אותו איך קוראים רשי, לא? יגיד לו, לך לישיבה למתחילים. אבל פעם, היו אנשים שממש החשיבו את עצמם לכלום. כלום, כלום, כלום. אמיתי. יש היום הרבה אנשים שכלפי חוץ נראים ענבים. תחבר אותם למכונת אמת, ותשאל אותו, מ-0 עד 100, איפה אתה מדרג את עצמך? מה הוא יגיד? 0. המכונה תישבר. ישר אשן וצלצולים. אבל כלפי חוץ זה באמת נראה ככה. אני הכרתי אחד כזה. הכרתי. שומעים? ויש עוד ענווה גדולה. ללמוד לפני הקטנים ולדרוש מהם מה שנעלם ממנו. זאת אומרת, אתה נותן שיעור, ומישהו שלא מתקרב לקרסוליים שלך אמר איזה משהו שלא ידעת. גם זה קורה. הפתיע. לפעמים אתה שומע פתאום איזה חידוש מאחד שהוא תלמיד מתחיל. ואז אל תתבייש להגיד, מה, עכשיו אני אעשה את עצמי כאילו לא ידעתי? אתה עושה את עצמך כאילו ידעת. כן, כן, מכירים, מכירים את הגמרא הזאת. לא, לא, לא. אל תהיה שחצן. תגיד לו, באמת, חידשת לי חידוש. איפה זה כתוב? תגיד לי. זה גדולה שאין דוגמתה. אל תגיד איך אלמד לפני זה ואיך אדרוש ממנו, הרי הוא קטן ממני. ועל זה נאמר בתהילים קי"ט, פסוק צדקט, מכל מלמדי השכלתי. הכוונה, מכל אלה שלומדים ממני, מהם למדתי הכי הרבה. מילד קטן אתה יכול ללמוד. לפעמים הילד שלך בא, אומר, אבא, הרבי שלי אמר כך וכך. אתה מקשה לו וזה, ופתאום אתה רואה שבאמת לא הבנת את זה. בזכותו למדת משהו חדש. קוראים כאלה דברים. הלאה, נתקדם. אנחנו עוד מעט מסיימים, אני רק רוצה עכשיו לקרוא 6 קטגוריות של ענווה. תתמקדו טוב. לא תהיה לכם עוד הרבה הזדמנויות לזה, כן? הקטגוריה הראשונה של ענווה נמדדת לפי מידת הכעס של האדם. אם פגעו בך, איך אתה מגיב? יוצא למלחמה נגד כל העולם ורוצח את כולם בשביל הכבוד שלך,
או שמקבל את הגזרה באהבה, אפילו יוצא, יושב קצת בבית ואוכל את הלב, אבל מעביר על מידותיך, לא מתקיף, לא מקלל, לא מכנה בשמות, לא מקלל אף אחד, לא מאחל לאף אחד רע, מקבל את רוע הגזרה וממשיך הלאה. זו מידה של ענווה. מי שמתחיל מלחמת עולם, מלחמת עולם, הכל בשביל הכבוד שלו, זה סימן של גאווה, לא של ענווה. בואו אני אקרא לכם פה מילה במילה, כגון שביזהו אדם מאוד בדברים או במעשה, ויש לו להינקם ממנו, הוא רוצה להתנקם בו, הוא מושל ברוחו, הוא שולט בכעס שלו, הוא מוחל לו, בעבור הקדוש ברוך הוא, למענך השם אני מוחל לו, לא הולך למלחמה איתו. זה סימן של ענווה. ולפעמים, שימו לב, יש צד שאסור למחול. למשל, אתה תלמיד חכם גדול, תלמיד חכם אמיתי, לא דרשן, תלמיד חכם, יש הבדל בין דרשן לתלמיד חכם. אחד ששולט בכל התורה, בכל הגמרא, בכל הפוסקים, בכל ההלכות, זה נקרא תלמיד חכם, אין הרבה כאלה בעולם. ועכשיו איזה אתאיסט עושה ממך צחוק, ועכשיו הוא פתאום אומר, אוקיי, אוקיי, מחילה, אני מתנצל. לא, אתה לא פגעת בי, פגעת בהשם. כגון תלמיד חכם שביזוהו ברבים, לא ימחל עד שלא יפייסוהו. אם הוא בא וביקש מחילה כמה פעמים, כמה פעמים צריך ללכת לתלמיד חכם לבקש ממנו מחילה, מי יודע? שלוש, שלוש זה אדם רגיל. אחרי שלוש פעמים, אם הוא לא מוחל, בסדר, התנקית בשמיים. הלכתי שלוש פעמים. אדם שהוא תלמיד חכם, כמה פעמים צריך ללכת אליו? אפילו אלף פעמים לא מספיק. אין סוף. כל יום תלך, עד שימחל לך. אבל אם הוא תלמיד חכם במצלח ישר, לא? נכון, נכון. תלמיד חכם אמיתי, בדרך כלל הוא ענב. אלה שהם צדיקים. מיד מוחלים. אני, דודה שלי, ביום שהם חזרו בתשובה, כל התקופה שהיא הייתה חילונית, היא הייתה בוחרת ליכוד. ומאוד חיממו לה את הראש נגד הרב עובדיה, למה הוא בפוליטיקה, מכירים את כל השטויות האלה. והיא הייתה חילונית, מה היא ידעה מהחיים שלה? היא כל הזמן לכלכה על הרב עובדיה. ביום שהם חזרו בתשובה והבינה מי זה חכם עובדיה, היא קיבלה בהלה, חרדה נוראית. היא הלכה למשרד של הרב עובדיה בבית שלו יום אחד, היא לא יצאה, לא, אמרו לה, גברת, אין עכשיו קבלת קהל. אני לא יוצאת מפה עד שאני לא נכנסת לדקה לרב. זה מקרה חירום, פיקוח נפש. מה? חייבת לבקש ממנו מחילה. באו עליו, ויש כאן איזו אישה. תכניס אותה רגע מהר. הכניסו אותה, כבר התחילה לפקוט, איזו דרמטית כזאת. כבוד הרב, אין לי חיים, הבנתי את הטעות שלי. מה אמר לה? מה באת עד לפה? מי אני? מה אני? מה חיי? תרחת לבוא עד לפה, מחול, מחול לך. וגם נתן לה ברכות גם. לא רק שלא כעס עליה, עוד התחיל לברך אותה במקום. יש כאלה, עוד היו מעמידים פנים. בסדר, גברת, הבנתי, בסדר, פעם הבאה אל תעשי ככה. אבל לתת לה ברכה בלב שלם, עוד מיוזמתו, הגזמת. לא מספיק, היא קיללה אותי שנים, עוד היא עוד רוצה ממני עכשיו ברכה, תן לי להירגע איזה חודש, חודשיים, שנה, שנתיים. היא אומרת לי, אתה צריך לראות איך הוא בירך אותי. כאילו שעשיתי לו איזה מחווה. מה, תברך, אתה שבח, תברך אותה. הבנתם? זה ענווה. ועוד, זה אנחנו בקטגוריה הראשונה. זאת אומרת, אין לו שום רצון ללכת למלחמות ולנקמות. קטגוריה השנייה, שיבוא לו הפסד גדול, לא עלינו, מת לו ילד, הפסיד את כספו. מיד הוא אומר, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. ברוך דיין האמת, שום ערעור אין לו על הקדוש ברוך הוא. באים אליו אנשים חממנים, אוהבים לחמם. הרב משה, הרב יצחק, איך השם עשה לך כזה דבר? זה לא פייר. תראה כמה תורה אתה מלמד, תראה כמה אנשים החזרת בתשובה, תראה כל מיני דברים עשית, תראה איך קיבלת את המחלה, אין צדק. מיד הוא אומר להם, חס וחלילה, כל מה שאתם רואים אצלי, הכל מגיע לי. זה עוד השם ריחם עליי, זה הגיע לי 20 שנה אחורה. רק הקדוש ברוך הוא ריחם עליי, נתן לי עוד 20 שנה חיים. ככה צריכים לדבר. פעם, יש לי איזה ידיד, עד היום לא התחתן מסכן. כבר מתקרב ל...
לא יודע, גיל 54, 5, לפני איזה 20 שנה בערך, לא יודע, 15 שנה, שהוא היה בן 30 ומשהו, הוא הלך להרצאה של איזה דרשן ידוע, והוא אמר לו, אני רוצה שתיתן לי ברכה פה לעיני כל הקהל, ושכל הקהל יענה אמן. הוא אמר לו, אתה לומד תורה כל יום? הוא אומר לו, לא תמיד. הוא אומר לו, אם תקבל על עצמך ללמוד תורה שעתיים כל יום, שלושה חודשים, אני עכשיו גוזר גזרה, וכל הקהל יענה אמן, ובעזרת השם תתחתן. הוא אמר לו, שעתיים זה הרבה. שעה אפשר? הוא אומר לו, אוקיי, אז שישה חודשים. קיצור, הוא לא יצא ממנו. אז בסוף הוא אמר לו, בסדר, אני מוכן. אני אקפיד ללמוד כל יום שעתיים. עשה איתו את ההסכם, נתן לו ברכה, כולם אמרו אמן. אני עד, אז הוא היה בא איתי הרבה לדרשות, מתלווה אליי, איך הוא היה בודק ללמוד שעתיים כל יום. למדתי בבוקר חצי שעה, עכשיו עוד 20 דקות, ככה היה. לעבור את השעתיים כל יום לימוד. הוא מדד, כדי בטעות שלא בטעות יפספס באיזה דקה. 3 חודשים משטר של לימוד יומיומי היה לו. לא התחתן. באו אליו אנשים, אמרו לו, מה איתך? היית אמור כבר להתחתן לפי הגזרה של אותו אחד. הוא מתוך הכבוד לתורה ולהשם, הוא אמר להם, לא, אני פישלתי. הוא אמר לי, אתה יודע שלא פישלתי, אני לא פספסתי יום אחד. אבל אני לא רוצה להגיד להם ככה, אחר כך יגידו, חכם הזה לא שווה כלום, התורה לא שווה. אז הוא מוחל על כבודו, הוא אומר, אני פישלתי, פספסתי כמה ימים. הבנתם? לא התחתן. לא יודעים חשבונות שמיים. הנה, אתה רואה, אתה שואל איך תסביר. לא צריך להסביר, השם תמיד צודק. השם תמיד צודק. הבנת? זהו זה. אז הנה, תראו מה כתוב כאן. שיבוא עליו הפסד גדול, או ימותו בניו, או מיד מצדיק את הקדוש ברוך הוא עליו. הוא מקבל באהבה. ממי למדנו? אהרון הכהן. וידום אהרון, מתו לו 2 בנים צדיקי יסוד עולם. הם היו צריכים להיות היורשים של משה ואהרון, מתו במקום. לא שהיו עכשיו איזה פרחחים מחוף הים, כן? הם היו צדיקים גדולים, טעות אחת, בום, הלך. וידום אהרון, מילה הוא לא הוציא לעולם. לא שוידום אהרון רק באותו רגע בגלל שהיה בשוק, מעולם הוא לא התלונן על זה ולא הזכיר מילה על זה. אין לי שום תלונות אליך. בשואה הייתה איזו אישה שהיה לה ילד, תינוק אחד, וראתה שיש אנשים שמים את התינוקות שלהם במנזרים של נוצרים. היו מחביאים ילדים יהודים, תינוקות. והיא אמרה, מה עדיף שהילד שלי יגדל לעובד אלילים? עדיף שימות. ימות, הוא הולך לגן עדן. אם הוא ילך לכנסייה, הוא יצא עובד אלילים, נוצרי, מאמין ביושקה. אז היא באה לנאצי, הצבנה אותו בכוונה, תהרוג את הילד, נראה אותך, תהרוג אותו. אז הוא, אתם יודעים, הילתה לו את העצבים, לקח סכין, הרג אותו. אז עדים שראו את המעשה הזה, העידו, זה נכתב באחד הספרים, שאחרי שהרגו לה את התינוק וזרקו אותו ככה לידה, היא הייתה מחבקת אותו, והיא בכתה ככה, ריבונו של עולם, עד היום אהבתי 2, אותו ואותך. מעכשיו סוף סוף זכיתי לאהוב רק אותך. שמעתם מה היא אמרה? שום תלונה לא היה לה. היא לא אמרה, ריבונו של עולם, אני דתייה, הילד הזה לא חטא מימיו, איך אתה נותן שיקרה כזה דבר? מילה היא לא צייצה. מה ההבדל בינה לבינינו? שהיא כנראה במדרגות הכי גבוהות בעולם הבא, וגם הילד, ואנחנו, אם נגיע לשם עוד 1,000,000 שנה, איך אומרים, הלוואי. הבנתם? על זה נאמר, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. הקטגוריה השלישית, אם ישמע שהעולם משבחים אותו על חוכמתו ומעשיו הטובים, לא ישמח בליבו על זה. וואו, איך משבחים אותי, ראית? עשו עליי כתבה בעיתון. נשקים לי את היד. משבחים אותי בטלוויזיה, טיפש, תפקה על זה, מה אתה שמח? אם אומרים לך, אתה בשבילי גדול הדור, אתה בשבילי מלאך, אתה צדיק, אתה... בלב שלך תגיד, איזה שוטים.
אני בעיניהם צדיק, אני בעיניהם חכם, אלה לא יודעים מה זה צדיק ולא יודעים מה זה חכם. ככה אתה צריך לחשוב. יחשוב שמעשיו הטובים הם כלום נגד מה שהוא באמת חייב לעשות. כל מה שעשיתי זה לא אחוז ממה שאני חייב. אז על מה אני אבקש טובה? אם נתת לקבלן לעשות לך עבודה והוא עשה רק אחוז מהעבודה, הוא בא מבקש כסף? אומר לו, אתה לא מתבייש, תגמור את העבודה, תדבר איתי על כזה, מה עשית? שמת שני לבנים והלכת? הוא מבין שהוא לא יבוא על זה, נכון? אז מה אתה מחזיק לעצמך טובה? שכל מעשיך הם כטיפה בים. מה שלא למדת תורה זה כלום. כל מצווה שעשית זה כלום. כמה צדקה שנתת זה כלום. וכל שכן אם יאמרו עליו מעשים טובים שלא עשה. סתם. גאון, זה חריף, זה צדיק. הוא יודע שזה לא נכון. אלא יצטער בליבו על שיצא לו כזה שם שזה לא נכון, שאין בו. כשאנשים משבחים אותו, הוא יגיד, סליחה, הקדוש ברוך הוא, אני מצטער. אני לא אמרתי להם שאני גאון, אני לא אמרתי להם שאני חכם, אני לא אמרתי להם שאני ככה. הם עושים את זה, מכילה, אני, לא נעים לי. לא נעים לי ממך. שומעים? ואם אחד סיפר עליו מעשיו רעים, את מעשיו הרעים, אם אמת הדבר, לא יחפש לעוות ולנקות את עצמו. הביא ידי שקר, ממציא על עצמו סיפורים, יכולתי ככה, הייתי ככה, זה העיקר לנקות את השם שלו, כן? כמו שאמר יהודה על תמר, צדקה ממני. רגע, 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 היא צודקת, אני טעיתי, כן? ואל ישתדל להכחיש את אותו האיש שסיפר עליו. ואל ישנאו. אל תשנא אותו על שגילה את הדבר. הוא עשה אבון גדול, הוא דיבר לשון הרע. לשון הרע זה אמת, אסור לפרסם על אדם, אפילו את האמת. אלא אם כן הוא הולך ופוגע באנשים, זה כבר סיפור אחר. אבל אם הוא סתם רשע לעצמו לתאווה, ראית אותו עושה משהו שלא בסדר, מה אתה רץ לפרסם את זה באינטרנט עכשיו? כל העולם צריך לדעת את זה? תשאיר את השם, השם יטפל בו, מה? ואל ישנאו, אלא יכנע לקדוש ברוך הוא, כי בסופו של דבר מי שגילה אותו ומי שהפיל אותו עד אפר זה השם, לא אותו אחד. הוא מסכן, גלגלו על ידו חובה, מגלגלים חובה לידי חייו. סימן שהוא רשע אם הוא היה צריך לפרסם אותך, כן? והתפלל עליו שיחזור בתשובה, שלא יענש. שומעים? ואם אמר עליך שקר, ממציא עליך שקרים, מה יעשה? אדום, אשאיר אותו להשם. אל תצא למלחמת עולם. השם כבר יטפל בו, אל תדאג. בסופו של דבר את הכל יביא השם במשפט. מי שסובל את ביזיונו ושותק, ניכר עליו שהוא ענב. ראינו בהלל הזקן, הנשיא, אחד אמר לו, אל ירבו כמותך בישראל. לא הגיב בכלל, לא לקח ללב. שומע חרפתו ואינו משיב, ותדבר מרים ואהרון במשה. משה לא הגיב. והאיש משה ענב מאוד. אם הקדוש ברוך הוא מטיב לך באושר, בבנים, בחוכמה וכל הדברים שאדם חולם שיהיה לו, מיד תשתמש בזה לכבד אנשים יותר קטנים ממך ולעזור למסכנים, ולא לקחת לעצמך עוד יותר כבוד ותהילה. כמו אברהם אבינו, פתח מלון לטפל בזרים, רחץ את הרגליים של הערבים עובדי אלילים. אז הערבים היו עובדי אלילים לפני 3,400 שנה. זה 2,000 שנה לפני שהמציאו להם את האסלאם, שזה אמונה באל אחד. הערבים שלפני האסלאם היו עובדי אלילים. והנה אברהם שוטף להם את הרגליים. יש כזה ביזיון יותר גדול, לשטוף רגליים לאיזה עובד אלילים מהרחוב שנכנס אצלך לאוהל. לא יחזיק מעצמו כלום אברהם אבינו. שירת אנשים, האכיל אותם. כן? רוב חוכמה ורוב ממון בעולם הזה הם באים מאחד משלושה סיבות. כבר מסיימים, עוד כמה דקות. יש שלוש סיבות למה השם נותן לאדם כסף וחוכמה. בואו נראה מה הם שלושת הדברים. סיבה ראשונה, מתנה. השם אוהב אותך ומבסוט ממך. נותן לך הרבה כסף והרבה חוכמה. מתנה, אתה צדיק, אתה אדם טוב, אתה ישר, אתה עוזר, אתה נותן צדקות. השם אוהב אותך, נותן לך ברכה בכל מעשיך. שומעים? הדבר השני, ניסיון.
כל הסיבה שנותנים לך הרבה כסף בעולם הזה, זה אך ורק בגלל שאתה במבחן קריטי. או שתקנה את העולם הבא, או שתפסיד אותו סופית. נותנים לך הרבה מיליונים לראות מה תעשה בצדקה. והסיבה, או חוכמה, אותו דבר. נותנים לך הרבה חוכמה, ואתה בניסיון כל שנייה. ויש סיבה שלישית, זה נקמה. להעביד אותך. עשית כמה מצוות, השם כבר מחק אותך, הוא העביר אותך לרשימה השחורה, אתה שרוף כבר, כמו פרעה. השם אמר למשה, לא ישמע פרעה אליכם, אין לו כבר בחירה יותר, נעלתי אותו, הוא סגור. זה לא משנה, הוא כבר לא יכול לעשות תשובה. גם יצעק, יבכה, הוא מחוק אצלי. יש הרבה אנשים כאלה מחוקים. אנחנו כמובן לא יודעים, לכן אנחנו צריכים להשתדל עד השנייה האחרונה, עד הנשימה האחרונה. אבל יש כאלה שנמחקו כבר, השם העביר אותם לרשימה השחורה. ואז מה? יש להם נגיד 1,000-2,000 מצוות שהם עשו כל החיים. הניחו תפילין פעם, שמו מזוזה, אכלו קצת כשר פה ושם. יש להם כמה מצוות. מי עכשיו ועד יום המוות, השם עסוק בלשלם להם בעולם הזה את המצוות. חי עד גיל 90, קנה חברה, קנה קבוצת כדורגל, כל מיני, נהיה שחקן מפורסם, כל החלומות שהיה לו, אישה יפה, כל מיני חלומות שהיה לרשע, השם נתן לו. כדי להעביד אותו. לכן זה נקרא נקמה. כמו שכתוב בסוף פרשת ויתחנן, משלם לרשע אל פניו להעבידו. לא האחר לשלם לו, אין לו עולם הבא, אז אני לא מאחר לו את התשלום. אל פניו השלם לו להעבידו. איך עכשיו יודעים באיזה אחד משלושת הקטגוריות האלה אנחנו נמצאים? אדם שיש לו עכשיו הרבה כסף, או שיש לו הרבה שכל. מאיפה הוא יודע אם השם נתן לו את זה כמתנה? או כניסיון, או כוחס וחלילה, בגלל שהוא מחוק. איך נדע? שאלה חזקה, חייבים לדעת את זה. בואו תשמעו טוב. סימן הטובה, אם העשיר הזה לא בא נזק מהכסף שלו לאנשים. אין נזקים לאנשים בזכות העושר שלך. אתה לא מזיק לאף אחד. ולא בגלל החוכמה שלך, אתה לא פוגע באף אחד, לא מסבך אף אחד, אלא יוצא ממך רק דברים טובים, זה מתנה מהשם, כי יש ברכה בזה. אם אתה כל הזמן תרוד בלשמור על הכסף, מיליונים, עצבים, משפטים, מס הכנסה, נכסים, בתי משפט, מריבות, שותפים, מה לא? כל הזמן חי בפחדים שיקחו לך את הכסף. גרושתך הראשונה, גרושתך השנייה, גרושתך השלישית, גרושתך השביעית, כבר מבולבל, לא יודע מי תובע את מי, כן? כל הזמן חי בפחדים, הילדים רוצים, ההוא, כולם אחריי, כולם אחרי הכסף שלי. שומעים? אינו נהנה לפי הממון לאכול ממנו, אפילו את עצמו הוא מענה, הוא לא נהנה מהכסף. וגם אינו מריע לאדם באושרו. אם מישהו אחר עושה כסף, נשרף לו הלב. הוא לא יכול לסבול את זה. מה? גם הוא הרוויח? זה... מה אתה מוכזב? שומעים? וגם לא יתגאה. שומעים? אך תורח תמיד לקבץ הון. כל מה שהוא עושה, זה רק לאסוף כמה שיותר כסף, שזה הוא חי. ודואג לשמור אותו. ולא נותן נדבות, ואינו מרחם על העניים, ולא מאכיל אותם, ולא מלביש אותם. וגם אם קיבלת הרבה חוכמה מהשם, איך אתה יודע אם זה ניסיון? אם שר את כל החוכמה שלו על העולם הזה, כסף, עניינים, ביזנס, כל הדברים של העולם הזה, אז זה סימן שהוא קיבל ניסיון והוא נכשל בו. אלא רואים מכאן שהכל ניסיון, כי הוא לא מצליח לתרגם את המתנה של השם לשום דבר חיובי. סימן שזה לא מתנה, זה ניסיון. ומה הנקמה? איך יודעים אם עכשיו השם מחק אותך? התשובה רבותיי, שיהיה בעל הממון מזיק לאחרים בממונו, הוא מתגאה בו, ואינו עושה בו צדקה, ותרוד בו בתענוגות כל הזמן. רק זה. כן, הוא רוצה, קודם כל, הוא כל הזמן מזיק לאחרים עם הכסף שלו, כל הזמן משוויץ שיש לו כסף, אינו נותן שום צדקות, וכל הזמן הוא מודאג. מה יהיה? מה יהיה עם הכסף? מה יהיה עם הביזנס? מה יהיה עם הבניין? כן? עד שכבר בא אפילו הבן או הבת שלו, אבא תעזור לי, אני צריכה לחתן בן. אומר, מה? מה אתם חושבים שאני? אני יכול לעזור לכם ב-5,000 דולר.
מה $5,000? רק העוף עולה יותר. מה עם הדגים? מה עם קצת פרחים? מרב? משהו? לא יכולים, מצטערים, אבל החתונה תתבטל. מה אכפת לי על גופתי המתה? תתבטל. שומעים? הוא לא ישן בלילה. בטעות הוא ייתן קצת יותר לנכד שלו, לבן שלו, משהו לעזור. וואה, וואה, וואה. לא יאומן. אני מכיר איזה אחת שהיא כבר לא יכלה להחזיק מעמד, היא באה לאבא של בעלה, אומרת לו, נגיד, נחליף לו שם, נגיד, דוד, תן לנו את הירושה בחייך. נמאס לי לחכות שתמות. הוא קיבל הלם. אני חושב שזה עזר אפילו. הוא עוד שחרר בסוף חלק בחייו. למה? מה, אני עכשיו צריכה לשבת 30 שנה לקרוא תהילים שתמות? אני רוצה עכשיו שתעזור לנו, ילדים, זה אין לנו כסף. יש לך מיליונים, תעזור. שומעים? איך אומרים? חוצפה ישראלית. מעניין. טוב, נתקדם הלאה. וסימן הנקמה זה עושר שמור לבעליו לרעתו. רק צרות בא לו. ילדים שלא מדרדרים לסמים, קנו מכוניות ספורט, זה נהרג בתאונה, זה התחתן עם גויה. כמו רוב העשירים, פה במיוחד באמריקה, כמעט כולם, כולם זה להעבידם. רואים? אין להם שום ברכה בכסף, רק כללה. וכן אם החכם יערים לעשות רעות ולא יעשה טוב, כמו שנאמר, שימו לב איזה פסוק, שימו לב טוב. זה כתוב בירמיה ד' פסוק חף ב'. חכמים המה להערה. הם חכמים רק לעשות נגדי רע. כמו כל האתאיסטים למיניהם, שכל הזמן מפיצים כל מיני דברים באינטרנט. חכמים המה להרע, ולהיטיב לא ידעו. הם בכלל לא יודעים מה זה לעשות את רצוני, לעשות טוב. שומעים? אז כמובן שהחוכמה היא מכשול גדול בשביל האדם. הקטגוריה החמישית, שמוכיח את עצמו יום יום על מעשיו הרעים. ביישתי את משה, לא עזרתי ליצחק, לא למדתי מספיק תורה. הוא שופט את עצמו יום יום, והוא רץ לבקש מחילה. אין לו אף גבוה. משה, אני מתקשר לבקש מחילה, סליחה. עשיתי טעות היום איתך, וזה, אני מצטער, בוא אני אקח אותך לארוחת צהריים מחר. זה בן אדם גדול. מה? הוא לא מתבייש, מיד הוא מתנצל. שופט את עצמו. הקטגוריה השישית, שינהג בענווה בהרבה דברים. למשל, מענה רך ישיב חמה. הוא לא רב עם אנשים, לא מתחצף, לא צועק, לא מקלל, לא ניהלים, לא זורק דברים. מדבר בקול נמוך, כן אדוני, מחילה, אתה צודק. אפילו שהוא טועה, אתה צודק, מחילה, אתה צודק, אתה צודק. אני אנמיך את המוזיקה, אתה צודק, אני אזיז את האוטו. זה הסוג של ענווה. גם לגוי. גם לגוי, קל וחומר לגוי, שלא יחילו לשם. מדבר בקול נמוך, בשפלות, שנאמר... ושפלת מארץ תדברי ומאפר תשח אמרתך. אם אתה יורד מתחת לארץ, מתחת לגובה האדמה, כמו שהיו כל הגדולים, משה, אהרון, דוד וכו', ואברהם, משם תשמע טוב. שימו לב, מאפר תשח אמרתך. שאתה עכשיו בתוך החול בבוץ, משם אני אשמע את האמרות שלך, את מה שאתה מבקש ממני. למה? אני אוהב אנשים עם ענווה. לא יתעסק בנוי ובמלבושים, כל היום חליפות, בגדים, שעונים, תכשיטים. כמו שנאמר, ושח עיניים יושיע, ולא יתעסק בתענוגים. כעניין שנאמר, צדיק אוכל לסובע נפשו, רק מה שחייבים. עוד הרב, למה קנית חליפה? צריכים חליפה לשבת, מה אני? יהודי, אני צריך להתלבש מכובד. אבל זה אל תדאג, זה רק חליפה של $100. הנה, נראית בסדר, לא? מה, צריך חליפה של $10,000? מה, צריך איזה מעצב, איזה חייד שימדוד לי את הכתפיים? הולך למחירת חיסול, חליפה יפה, יאללה מתאים, מכובד. עניבה, כמה דולרים, מכובד. חגורה פשוטה, אבל צריך עכשיו איזה שם, $1,000. כבוד הרב, החגורה הזאת $1,000, טיפש. אני במקוחה הייתי מתבייש להגיד את זה בכלל. כבוד הרב, $300 נעליים. מה אתה מתגאה, טיפש? תחביא את זה. שואלים אותך כמה עלה, תגיד 50, 70. מה אתה אומר 300? משוויץ. זה החיים שלו, השטויות האלה. הייתי פעם בבית לשים מזוזות, 300 זוגות נעליים היה לאישה. 300. מסודר, עוד לא היה מדפים, אז הכל היה מסודר על הרצפה. ארונות,
יותר גדולים מהדירה הזאת פה. היא ראתה אותי ככה, היא אומרת לי, אני יודעת על מה אתה חושב. אישה צדיקה, כיסוי ראש, חרדית. מה אני אעשה, כבוד הרב, באנגלית? What can I do? החולשה שלי זה נעליים. רוב האנשים, רוב האנשים, הסמים שלהם זה נעליים. לא יודע, אי אפשר להסביר. יש לזה אולי הסבר קבלי. צריך עיון. צריכים לבדוק את העניין. שומעים? שימו לב מה הקדוש ברוך הוא אומר, רבותיי, עוד כמה משפטי מפתח. ידרך ענבים במשפט וילמד ענבים דרכו. אם אתה ענב, השם מראה לך את הדרך, מציל אותך מיום הדין, ממשפט, מראה לך את דרך האמת. אל תיקחו את זה כמובן מאליו, זו זכות גדולה. לא הרבה זוכים לשמוע דרשנים אמיתיים, בודדים. רוב האנשים שומעים רק דברי הבל. שטויות, אל תדע, כולכם צדיקים, הרבי יפתיח, אין לכם מה לדאוג, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אין לכם מה לדאוג. איך אומרים? סיפורי אלף לילה ולילה. אבל מי שענב זוכה. לך תשמע דרשן אמיתי, לך תקרא ספר מוסר אמיתי, תתעורר. עקב ענבה, יראת השם. אי אפשר להגיע ליראת שמיים בלי ענבה. מי ששחצן וגאפתן לא יכול בחיים להיות ירא שמיים. לעולם. אשכון, שימו למה כתוב, ועת דקה ושפל רוח. בקרב מי אני גר? דקה, מישהו שהוא דאון, למטה, כמו דיכאון, מדוכה, ושפל רוח. אין לו שום אף למעלה. פשוט, שם אני גר, עם העלובים. כי רם השם ושפל יראה. השם שהוא הכי גבוה מכולם, שהוא מתחיל לראות אצל האנשים את מי לאהוב ואת מי לא, הוא מתחיל מלמטה. לא, אם אנחנו נעמוד על מגדל, אנחנו נראה רק את אלה שלמעלה. השם מתחיל לראות את אלה שלמטה, אלה שבתחתית. מי שמשים עצמו כבשר, תפילתו נשמעת. זה גמרא מסכת סוטה עמודי. דכתיב שנאמר בישעיה סמך וב פסוק חף גימל, יבוא כל בשר להשתחוות לפניי, אמר השם. ובמקום אחר כתוב שיבוא יום ואני אחליף לכם את לב האבן בלב של בשר. משמע יש שתי הגדרות אצל השם. לב של אבן זה רשע, אכזר, גאוותן, שרוח, מורד בהשם, זה לב של אבן, ולב של בשר זה ענב, שבל בור, רוח, משפיל את עצמו, מקבל ביקורת, עושה תשובה, זה נקרא לב של בשר. תפילה של מי השם שומע? לב של בשר. ועוד כתוב, שומע תפילה, אומרים את זה בסליחות, עדיך כל בשר יבואו. עדיך אליך. עדיך, עד אליך. מה הפירוש? עד, מה זה עדיך? עד אליך. כל בשר יבואו, מי יכול להגיע להשם? הרי כתוב, ושבת עד השם אלוקיך, לא חצי דרך, עד השם, ושמעת בקולו, ושב השם אלוקיך וריחמך. מתי השם מרחם עליך? ששבת עד אליו. ואי אפשר לעולם לשוב עד השם, אם אתה לא ענב. כי אתה מחזיק מעצמך גם כן השם. אני גם השם, שומעים? אמר רבי יהושע בן לוי, בואו ראה כמה גדולים נמוכים רוח לפני הקדוש ברוך הוא, שבזמן שבית המקדש היה קיים, אחד מקריב קורבן עולה, מקבל שכר של קורבן עולה, מקריב קורבן של מנחה, מקבל שכר של קורבן של מנחה, ומי שדעתו שפלה, הכוונה הוא ענב, מעלה עליו הכתוב כאילו הקריב כל הקורבנות כולם, נחשב לו שהקריב את כל הקורבנות, איפה זה כתוב? שנאמר, תהילים נון א', פסוק י' ת', זבחי אלוהים רוח נשברה, לב נשבר ונדכה, אלוקים לא תפזה. מה זה זבחי אלוקים? מה, איזה זבחים השם אוהב? רוח נשברה. הרוח שלך על הרצפה. שום גאווה אין לך. שום רדיפת כבוד. כלום. לב נשבר ונדכה, אלוקים לא תפזה. אף פעם השם לא יסרב לך. הענב הוא סבלן. מי שסבלן אין לו אויבים, הוא לא רב עם אף אחד, הוא לא במלחמות, יש לו שלוות הנפש. אין לו אויבים, לא ממררים לו את החיים. כולם חיים איתו בשלום. זה ישקיט את הכעס של אלה שכועסים עליו גם כשהוא עושה טעות.
כי הם יודעים שהוא ענב, הוא לא אחד שבא להשפיל אותנו. בטעות זה, מבינים. הענב יש לו חן בעיני כולם, הוא מוצא חן בעיני אנשים, וכמובן בעיני השם. רבי עקיבא אמר שלושה פסוקים ירד גשם. רבן גמליאל שקפדן חודשים, צומות, תעניות, לא ירד גשם. הוא אמר להם, תכינו קברים. כולם קראו קבר, תשכבו בקברים עד שתמותו. אין מי שיקבור אתכם. כולם עומדים למות ברעב. באו לרבי עקיבא, אמר שלוש פעמים, אבינו מלכנו, התחיל לרדת גשם. התחילו לרנן, אמרו, מה זה? זה הנשיא של התורה, וזה רבי עקיבא, הוא לא נשיא, ורבי עקיבא יותר גדול ממנו. הוריד לנו גשם תוך דקה. יצא בת קול מן השמיים ואמרה, לא שהוא יותר גדול ממנו, אלא זה מעביר על מידותיו. רבי עקיבא, הוא מוחל על כבודו. כמה שהוא גדול, מה שלא תעשה לו, הוא מוותר. הוא מוחל על כבודו. שומעים? לא שרבן גמליאל חלילה לא מוחל, גם הוא היה במדרגה גבוהה, אבל ביחס לרבי עקיבא, עובדה שרבי עקיבא הצליח כן לגרום שהשם ביטל את הגזרה. אז באמת, ממש דקה אחרונה לפני שסיימנו, תזכרו שהעני הוא בא אצל חכמים כי אין לו אף למעלה, הוא לומד מכל אחד. מי זה הרב הזה בן 20? אני אלמד ממנו, אבל הוא גאון. תלמד ממנו, אבל אני בן 40, אז מה? אתה יודע שהוא יודע יותר תורה ממך, הוא לומד 15 שנה בישיבה כבר. לך אליו תלמד, אבל אני יכול להיות אבא שלו. אז מה? מה זה השחצנות הזאת? מה אכפת לך ממי? העיקר אתה לומד. הגאווה מונעת ממך להחכים. הענב בורח מן הגדולה ומן הכבוד. הוא תמיד צנוע את המצוות שלו והצדקות והלימוד, הכל הוא עושה בצנאה. והצנע לכת עם אלוקיך, הרמחל היה גדול עולם והכביא את עצמו. אפילו את הרב שלו הצליח להרים עליו, שהוא לא עושה שום מעשה חסידות. עד שתפסו אותו על חם, טובל במקווה, שובר את הקרח בארבע בבוקר, באיטליה שם, אז התגלה החסידות שלו. היה מכביא את עצמו, היה אומרים לו, מה מקווה? מקווה, זה חשוב. לא אומר להם, אני כל יום ארבע בבוקר שובר את הקרח ונכנס. הוא היה מכביא, לא כמו היום, אחד עושה שתי מצוות, ישר מביא עיתונאים שיעשו עליו כתבה בעיתון, יעני של הדתיים, כן? יחסי ציבור. העיתונאים מכתירים את גדולי הדור היום. מי שהוא ענב ואין לו הרבה שמקנים בו, הוא לא משוויץ באושר שלו, מה יש לקנות בו? אחד ששחצן מקנים בו, מתעצבנים, אבל אחד שחי כמו אדם פשוט, לא מקנים שהוא עשיר. הנה, אני והוא אותו דבר, המכונית שלי יותר טובה משלו. אין, הוא לא מעורר על עצמו עין הרע, כן? אבל יש דבר אחד, ובזה סיימנו, שאסור בשום פנים ואופן להיות בו ענב, אלא תקיף וחריף ולהילחם עד חורמה. מה הוא? מלחמה ברשעים. מלחמה בשונאי התורה, מלחמה בעוברי עבירות בפרסיה, מלחמה באתאיסטים, בכופרים, מלחמה ברבנים המזויפים והמקולקלים, בכל הרפורמים והקונסרבטיבים והמודרניים המקולקלים מהאוניברסיטה. מלחמה עד חורמה בהם, מצעדי התועבה, ממשלה של רשעים, בשום פנים ואופן לא להיכנע להם לרגע. אני אקרא לכם מילה במילה, כי אחר כך אתם תגידו שאני אמרתי. כדי למנוע את זה, אני קורא לכם מילה במילה. אורחות צדיקים, שער הענווה, עמוד חפי. שמעו טוב. אך כל, אומר ככה, אך מה שצריך להרחיק במידה הזאת, שלא יהיה ענב ונכנע לפני הרשעים. תיזהר. למה? אם יש יכולת בידו, אינקום מן הרשעים לכבוד השם. לא לפחד מהם. לא לשתוק להם רגע אחד. המלאים במניפולציה ובשקרים ובעלילות. יחזק תוכחתו נגדם, יפרסם את מה שיש לו להגיד נגדם, יעמוד עליהם כהרי נועם, כמו שאריה שואג, ככה ישאג עליהם, להציל את הנגזל מיד הגוזל. למה הם לוקחים אנשים מסכנים תמימים ומפילים אותם בפח? חובה להציל אותם, לכן חייבים להילחם בהם בפרסיה, לא בחדרי חדרים. כמו שאני הלכתי לכופר אמנון לוי, הבאנו מצלמה משל עצמנו, צילמנו את הנוכל השקרן הזה, ופרסמנו מיד למחרת בכל העולם שיראו את הנוכלות שלו. איך משעה וחצי רעיון הוא חתך את הכל ושם שתי דקות, וסילף את הכל.
ואז כולם ראו את הפרצוף האמיתי שלו, ולא היה חילוני אחד שכתב בעדו. אפילו חילונים, שונא רבנים ושונא דת, כתבו מפורש. אני שונא דת, שונא רבנים, אבל הרב קרא אותו לחתיכות. וכמה כתבו, היום חזרתי בתשובה. קיבלתי את התשובות לכל השאלות שהיו לי. אז יצא מאז מתוק. אסור לפחד מהם, הם ליצנים, הם בורים ועמי ארצות, בחיים שלהם הם לא פתחו ספר. עברית הם לא יודעים לקרוא. כל איזה שבר של מידע כביכול, של איזה מדען ישר הם בונים על זה טילי טילים של שקרים. לא להיכנע להם בשום פנים ואופן. ויורה בני האדם עבודת הקדוש ברוך הוא, תפרסם תמיד את האמת של השם. אין לך מה לפחד לצעוק, הומוסקסואלים זה עונש מוות, סקילה. ככה כתוב בתורה, אני לא מפחד ממכם. יש לכם בעיה, לכו לכותל, תצרכו. תזרקו עגבניות על הכותל, זה בעיה שלכם. אני לא כתבתי את זה, אני רק אומר לכם מה החוק. עורך דין שאומר לך מה החוק, אתה כועס עליו או שאתה כועס על המחוקק? אתה כועס על המחוקק, לא על העורך דין, נכון? יש לך בעיה איתי, הבעיה שלך היא לא איתי. תפנה לקדוש ברוך הוא ותצרח. שומעים? ויוכיחם בכל כוחו כפי חוכמתו. בחוכמה. בתחילה בנחת. שימו לב, הוא נותן הוראות. לא ישר להתחיל להתקיף אותו. רשע, פיקורס, מנובה, לא. קודם כל, דבר איתו בכבוד. כל עוד הוא מדבר בכבוד, תדבר איתו בכבוד. איך שהוא מתחיל לגדף ולבזות את השם או את הרבנים או את התורה, להיכנס באבי אביו בשיא האכזריות, בשום רחמים. אין שום רחמים על רשעים. כל המרחם על הרשעים סופו להתאכזר לצדיקים. זה סכנה, זה לא פשוט. אסור להתחנף אליו, אסור לתת לו מחמאות שקר, אלא להגיד לו בפנים, אתה רשע, אסור להסתכל בפנים שלך. אתה סלפן, אתה שקרן, אתה מעליל, מה שאמרת זה שקר וזה לא נכון וככה לא. למשל, אחד פעם אמר לי, כבוד הרב, איש באמונתו יחיה. עזוב אותנו, אתה רוצה להיות דתי, תן לנו לחיות, חיה ותן לחיות. אמרתי לו, לא חמודי, כתוב צדיק באמונתו יחיה, לא איש באמונתו יחיה. תסתכל בספר חבקוק, לא כתוב בשום מקום איש באמונתו יחיה. רק הצדיקים בזכות האמונה שלהם יחיו לחיי הנצח. זה הפירוש של הפסוק. אין כזה דבר איש. יש איש שהוא צדיק, אז הוא יחיה, ויש איש שהוא רשע, הוא ימות לחיי נצח, כמו שהרמב״ם כותב. הללו לחיי עולם, זה הצדיקים, והללו לדיראון עולם, זה הרשעים. זה רמב״ם מפורש. ואם לא יועיל שהוא מדבר איתם בנחת, יחלימם, יבייש אותם. אין לך מה לפחד מהם. תפרסם את הרעיון באינטרנט שכולם יראו איזה בור ועם הארץ, איזה פלגמט הוא. כמה טיפש ונוחל הוא. מה אתה עושה לו חשבון בכלל? ויצווה על הטוב. ויזהירה מן הרע בפיו ובלשונו כפי חוכמתו. וימהר לקחת דיני אלוקים ממי שחייב בהם. להגיד לו, אדוני, אתה מחלל שבת, אתה לא מצטרף למניין. מה זאת אומרת? אני יהודי לא פחות ממך. אתה חולם, אתה לא יהודי. מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. זה כתוב מפורש, תקרא בשולחן ערוך. ככה לדבר איתם. לא להתחנף אליהם כמו 80% מהדרשנים היום. הוא מסכן, הוא לא יודע. כל ההתרפסות המטומטמת הזאת. דבר איתו בתקיפות. אנחנו פוחנים להרחיק אותו. הוא כבר מת, מה להרחיק אותו? 30 שנה הוא מת, מצווה אחת הוא בקושי שמר בחיים שלו. מה יש להרחיק אחד שכבר הגיע לקצה של העולם? או שתזעזע אותו, שיראה שלא מתחנפים אליו ונותנים לו באבי אבי והוא יתעורר, או שישאר בבור שהוא נמצא. יותר גרוע כבר לא יהיה. אני אומר לכם מניסיון של 23 שנה. יש ערך לניסיון, תאמינו לי. ולא יכנע בפניהם ולא ישפל בזה. ויש כאלה ענבים מזויפים, מלא בבות, שמים גלביות, זה, ככה הולכים ככה מקופפים, יעני שומרים על העיניים, קבלת קהל, מסכן, הוא לא אוכל כל היום, הוא בצומות, סתם הצגות הכל. שימו לב, אני קורא לכם. יש ענבה שהיא רעה כמו הגאווה, בדיוק אותו דבר. כמו נביאה שקר, היו לובשים בגדים כמו נביאה אמת, שיקבלו מהם את שקריהם וכזביהם.
כמו שנאמר, ולא ילבשו עדרת שיער למען כחש. עושים הצגות, תחפושות. לכן אותם ההולכים בענווה, בעניין המלבושים, ומדברים בנחת, ועושה את עצמו צדיק מעונה. אתם מכירים את אלה? אתה בא אליי, השם יעזור באבונותינו הרבים. ככה הוא מתפתל בכיסא, עוד מעט מתעלף מסכן. שומעים? ומנהיגים עצמם בחזקת חסידים וצדיקים. למען יאמינו להם, ויסמכו על דבריהם, ויחניפו למי שאין להחניף. יש להם גם כמה אנשי יחסי ציבור, PR, שהולכים לספר איזה רב הוא, בארבע בבוקר הוא קם, הוא לא מפסיק ללמוד, הוא לא ככה, והוא עושה ככה, והוא עוזר, זה סתם, הכל שקרים, הברכות שלו מתקיימות, זה היה משותק, הוא הקים אותו, סתם, הכל לבל אבלים. שומעים? אסור להתחנף אליהם, וצריך לפרסם אותם שהם רמאים. כתוב, מפרסמים את החנפים, חנפים זה רשעים בסתר, מפני חילול השם. מה זה שהיה חילול השם? רש"י אומר, שביום שהקדוש ברוך הוא ינחית עליהם מכה, כל הציבור יגידו, איפה הצדק? איפה השם? כזה צדיק קיבל סרטן? אני לא יכול לקבל כזה. נו, איך אתה מסביר את זה, כבוד הרב? איך אתה מסביר את זה? אבל זה שידע עליו שהוא נוחל ולא פרסם, הוא יקבל את העונש. כי עכשיו מתחלל שמו של הקדוש ברוך הוא בכל העולם, שהוא הביא לאותו אדם מחלה או מכה או לא יודע מה, אז כולם שואלים, איפה הצדק? מה, כזה צדיק השם גם כן מעניש? אתם רואים שאין צדק? אתם רואים שאין הבדל בין דתי לחילוני? ככה הם מדברים. בגלל ששתקת ככה מדברים. אבל אם שהיית רואה שהוא גונב מאנשים, והיית רואה שהכל זה כסף, ועושה כנסים, ומביא כל מיני, אני יודע מה, הופעות שאסורות, וכל מיני דברים כאלה, ואתה ידעת מכל זה, וידעת שהחשבון בנק שלו מתמלא במיליונים, וידעת שהוא מרמה וגונב, ועושה כל מיני דברים, וקמעות, ועובד על אנשים, וכו'. ושתקת, גרמת שעכשיו הוא השם מעניש אותו, כולם שואלים קושיות. היית צריך לפרסם אותו, היית צריך להגיד לו, אני מזהיר אותך. אם אתה לא מפסיק, אני חייב לפרסם אותך. אני אלך לדיינים, אני אלך לרבנים, אני אפרסם אותך בכל העולם, אין ברירה. למענך אני אפרסם אותך. כי אם אתה תמשיך ככה, אוי לך כמה תסבול בעולם הבא על כל הנוכליות שלך. בגלל שאכפת לי ממך ואני מוכיח אותך, אני הולך לפרסם אותך שאתה גנב. אני מפרסם אותך שאתה רמאי, אני מפרסם אותך שאתה נואף. אתה תפרסם אותי? אתה משוגע? אסור? מלבין פני חברו? מה פתאום? כתוב מפרסמים את החנפים. לכן אני מוכן לחכות שבועיים שתחזור בתשובה ותפסיק. אני אמרתי לאיזה אחד ששאל אותי על איזה מישהו. אמרתי לו, אל תפרסם אותו, חכה. תן לו לפחות צ'אנס לחזור בתשובה. תבוא אליו, תגיד לו, אני יודע על מעשיך. אני יודע על מעשיך. התייעצתי עם רב, אמר לי לא לפרסם. אבל תפסיק עם זה מיד. ובאמת, הפסיק. אחר כך התברר בסוף שבאמת זה לא היה נכון. מה שחשדו בו זה לא היה נכון גם. גם זה בכלל סיפור. אבל ככה היה נראה. היה נראה שעושה איזו עבירה מסוימת בשיטה. והוא רצה לפרסם אותו. ואני אמרתי לו, חכה, לא ישר רצים לפרסם. קודם כל נותנים צ'אנס לבן אדם לחזור בתשובה. ככה השם, הוא לא ישר עורק את הבן אדם, נותן לו כמה צ'אנסים. לך לבן אדם, תגיד לו, אדוני, לטובתך תפסיק. אין לי ברירה, אתה לא משאיר לי ברירה, אני חייב לדווח עליך. אנשים נופלים אצלך שולל. תחזור בתשובה, אני הראשון שינשק לך את היד. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. חלשות ממש את